בחדשות השבוע. הורי הילדים החולים איימו לפרוש, ליצמן הוזעק והציע להרחיב את המחלקה ההמטו-אונקולוגית ולהחזיר את מנהלה הקודם לתפקידו. מיד פרסום ראשון של המתווה. וגם בגוף ראשון, ילדי המחלקה מתעדים את המשבר מבעד לעיניהם ולמצלמותיהם. הייתי דוחפת כולם לחדר, החדר פה, נועל עם המפתח ואומר, די, תיאור גדולים, אני חוזרת, מצאתם פתרון. הורים מהצפון חשודים שעברו את ילדם בן 9 חודשים, השופטת העריכה את מעצרם בחשד להתעללות ממושכת. שמעתי שהוא בוחד, כן. פגישת ראשי הקואליציה פוצצה, החרדים נטשו, ונתניהו הודיע על דחיית חוק הגיור החדש בחצי שנה. העותרים וממשלת ישראל מסכימים יחד להקפיא את כל ההליכים. דיווח בגרמניה, למרות החקירה, העסקה יוצאת לדרך. 3 צוללות יסופקו לישראל בלהב מעריכים, עדות מרגלית לא מחדשת. 4 ימים לפריימריז בעבודה, פרויקט מיוחד, ראש בראש. המתמודדים לראשות המפלגה מקבלים דקה להכות זה את זה. השבת האחרונה של אהוד אולמרט בכלא, הורה למקורביו לשמור על שתיקה, המשטרה ממשיכה בחקירת הוצאת המידע המסווג. חוזרת לבמה וחוזרת בתשובה. מיקה קרני על החיים החדשים אחרי הגירושים והשיר החדש עם בנותיה במסר ברור, לא תוותרי. חדשות השבוע עם תמר אלמוג ויאיר ויינברג. שלום רב לכם, ערב טוב, שבת שלום, כאן חדשות השבוע, שלום תמר אלמוג, שבת שלום. שבת שלום, יאיר ויינרב, אתה יודע, השבוע קיבלתי עוד הוכחה שהחלונות בפרקליטות, משרד המשפטים בירושלים, לא תומים מפני רעש, ציבורי לפחות. רעש ציבורי, זאת אומרת, כן. את מתכוונת לכך שהפרקליטות לא עררה על שחרור המוקדם של אולמרט בהשפעת הציבור. כן, הביקורת שהושמעה כלפיה. נאמר זאת כך, הביקורת הרבה שלאחרונה נשמעה על התנהלות הפרקליטות, חדרה את הזגוגיות בחלונות שם, והייתה חלק ניכר מההחלטה שלו להרער על ההחלטה לשחרר. רעש ציבורי שמשפיע זה תמיד טוב. זה מזכיר לי 1,000 אלפי הבדלות כמובן, אבל את התספורת שהבנקים התכוננו לעשות לפישמן, ואז פתאום התחיל איזשהו הד תקשורתי וציבורי סביב זה, כנראה שגם בבנקים החלונות שם לא מי יודע מה משוריינים. טוב, זה טוב, כמו שאתה אומר שהציבור מנהל את זה. אני חושב שכן. אז נדבר על זה עוד מעט, אבל קודם כל שבת שלום לפרשנים שלנו כאן, יואב קרקובסקי, ראש התחום הפוליטי, שלום. רועי נובסקי, כתבנו לענייני משטרה, שבת שלום. יערה שפירה, כתבתנו לענייני בריאות. ערב טוב. נתחיל איתך, יערה שפירה, כתבתנו לענייני בריאות. פרסום ראשון שלך, מתווה ליצמן לסיום המשבר. האומנם? יצליח הפעם? אוי, יצליח, זאת קשה לדעת, אבל היום היה יום הראשון שבו שר הבריאות ליצמן הגיע לדיוני הגישור האלה, והוא מניח על השולחן מתווה שכולל הרחבה גדולה מאוד של המחלקה ההמטו-אונקולוגית בהדסה, 6 מיטות נוספות שהתווספו אליה, זה מדובר על מיליונים רבים שצריך לשים שם בשביל לממש את זה, וזה בנוסף להשבתו. 6 מיטות? מיליונים? 6 מיטות, זה מיטות מאוד מאוד יקרות במחלקה ההמטו-אונקולוגית. המטרה היא לענות לביקורת של הרופאים המתפטרים שאין מקום בגלל תיירי המרפא לילדים ישראלים. כן. וזה בנוסף להשבתו של הפרופסור ויינטראוב שהתפטר מהמחלקה לתפקידו כמנהל המחלקה למרות ההתנגדות של מנכ״ל הדסה. כך מציע השר, אנחנו נפרסם את כל פרטי המתווה. כן. בהמשך. בהמשך נעסוק בכך. תודה יערה. רועי ינובסקי, כתבנו לענייני משטרה. אראל מרגלית, חבר הכנסת, הוציא אתמול הודעה לעיתונות, מיד המצאתו מילב על עדות בפרשת כלי השייט, בליכוד אמרו ספין פוליטי, במשטרה יותר מתחברים לקונספט של ספין. אז כן, מרגלית הגיע ללאב, לדבריו, למסור חומרים חדשים בתיק כלי השייט, תיק 3000. זה זכה כאמור לביקורת, בעיקר בגלל העיתוי רגע לפני הפריימריז. לנו נודע היום שעל פי הערכות של צוות החקירה בלאב, אין חדש בחומרים שמסר מרגלית. גם על כך בהמשך. רועי ינובסקי, תודה. זה קשור לפריימריז לבעיה? לא, זה שיש פריימריז ביום שלישי, מה פתאום? הציניות שלך לדעתי. שום דבר. קצת מוגזמת המקרה. הייתי אומר זה קשור לקלוגהפט. האם זה קשור? יכול להיות. טוב, יואב קרקובסקי, ראש התחום הפוליטי, באווירת הבחירות כבר הזכרנו, תוכנית הרצוג הגדולה, תסביר.
כולם מדברים על פריימריז ועל מנהיג מפלגת העבודה, יושב ראש הבא של מפלגת העבודה, אבל הדיבור האמיתי במפלגת העבודה ותוכנית הרצוג, כפי שמדברים עליה בתוך המפלגה, היא החבירות של אחרי. כבר עכשיו אפשר לדווח על קרבה מאוד גדולה בין יצחק הרצוג לבין משה כחלון, בין יצחק הרצוג למשה בוגי יעלון, אבל השם החם במסדרונות מפלגת העבודה במהלך הפריימריז האלה זה שוב המועמד התשיעי, זה שלא רץ, אהוד ברק. טוב, תורת הגושים, נראה לי כבר מתחילה לקרום עור וגידים. המשחקים והגושים. תודה, יואב. תודה. אני אדבר כמובן על כל הדברים האלו בהמשך, אבל קודם חדשות היום. זוג הורים מחדרה חשודים כי התעללו קשות בבנם התינוק, בן 9 חודשים, ואף גרמו לו לעיוורון. הוא סובל מדימום פנימי, נזק מוחי, חבלות, סימני נשיכה. מצבו מוגדר כעת בינוני. היום מוארך מעצרם של בני הזוג בחמישה ימים. הדיווח של כתבתנו, אורלי אלקלעי. מה אירע בדירת בני הזוג בשכונת גבעת אולגה שבחדרה? תינוק בן 9 חודשים, בן יחיד להוריו, עבר הזנחה קשה והתעללות חמורה. עקב כך איבד את ראייתו לצמיתות, על גופו חבלות קשות, דימום בראשו, ונזקים גופניים נוספים חסרי תקנה. הגיע אלינו מונשם ובמצב של הכרה מעורפלת, בהמשך התאושש או השתפר, הצלחנו לגמול אותו מהנשמה, חזרנו על ההדמיה המוחית ובאמת יש דימום מוחי. בנוסף מצאנו סימנים נוספים שמצביעים על הסיכוי של התעללות. האם מחישה את החשדות לפגיעה בבנה? בשלב הזה האמא מתקשה למסור גרסה, היא נסערת, היא חרדה לשלום הפעוט. היא בעיקר רוצה להיות בקשר עם בעלה ועם הפעוט. גם האב מחיש את החשדות כלפיו. מדובר בבן היחיד שלו, הוא אוהב אותו, הוא מזועזע, הוא נמצא כעת במצב נפשי קשה ביותר, הוא רוצה להיות ליד בנו התינוק. בבית המשפט טען חוקר המשטרה שיש בידיהם ראיות הקושרות את השניים להתעללות. השניים תקפו את בנה מספר רב של פעמים, והם אף מנע ממנו אוכל, כך אמר החוקר. אני שמעתי, כן, הרבה פעמים שהוא... הרבה בוכה, כאילו? שהוא בוכה הרבה. גם בעלי, הוא אומר, אני יודע, מה עושים אותו שם? שופטת בית משפט השלום בחיפה קבעה כי קיים חשד סביר לביצוע מיוחס להורים, ויש עילת מעצר. מעצר המוארך בחמישה ימים. בפעם החמישית השבוע, זליגת ירי לעבר ישראל מהלחימה בסוריה, צה"ל תקף בתגובה. אנחנו לכתבנו בגולן, בצפון, רובי אמרשלג, אתה מצטרף אלינו מצפון הגולן עם פרטים. כן, זה למעשה אותו תסריט שחוזר על עצמו מאז יום שבת האחרון, וכמו בהרבה מאוד פעמים אחרות בשנים האחרונות, מאז שנפתחה מלחמת האזרחים בסוריה. גם עכשיו, אגב, אפשר לשמוע ידי פיצוצים ונפילות כאן לא רחוק מאיתנו. זה קרה בשעות הצהריים. שוב, פיצצת מרגמה שנורית מעברו הסורי של הגבול, נופלת בשטח פתוח בצפון הגולן. אין נפגעים ואין נזק, אבל לא לוקחים סיכונים מיותרים, ואחרי שכבר פתחו שלשום את השטחים לטובת האזרחים, מפנים משם את האזרחים, את החקלאים שהיו, וגם את המטיילים שבאו כדי לקטוף דובדבנים. כעבור שעה קלה צה"ל תוקף בתגובה, כלי טיס של חיל האוויר תוקף את המרגמה שירתה את אותו פצמ"ר, ולמרות כל זה, למרות הרעשים שאנחנו שומעים עכשיו בצד השני, חשוב לציין שכאן בגולן ביישובים שגרה מלאה. תודה. ממשל גרמניה אישרה את מכירתן של 3 צוללות מסוג דולפין לישראל בסכום המוערך כ-$1.5 מיליארד. לפי דיווח של העיתון הגרמני דר שפיגל, לחוזה המכירה הוכנס סעיף שמאפשר לגרמנים לבטל את העסקה במקרה וחקירת השחיתות בנושא תוליד כתבי אישום. וחזרה אלינו בעניין הזה, אליך רועי ינובסקי, נחזור לכותרת שלך מתחילת המהדורה. אתמול מגיע חבר הכנסת אראל מרגלית ללהב 433 למסור עדות בתיק 3,000 תיק להשייט. במשטרה לא מתלהבים כמו ההודעה שהוא הוציא בסוף העדות. אז קודם כל, השורה התחתונה, הערכות של צוות החקירה שאין כל חדש בעדות שמסר חבר הכנסת אראל מרגלית. עכשיו סוגיה נוספת. יחידה חוקרת, בטח על אחת כמה וכמה להב 433, לא אוהבת מצב שבו עד מגיע ליחידה, מוסר עדות כזו או אחרת, ומיד מוציא הודעה לתקשורת עם חלק מהפרטים שמסר בעדות. זו בטח לא הדרך לקדם חקירות. וביחידה הארצית לחקירות הונאה, שעוסקת בחקירות שעוסקות בשחיתות ציבורית, יש חשיבות גדולה
גם לאיסוף עדויות בצורה סמויה, וגם לסדר התשאול, וזה פוגע בזה. לזה צריך להוסיף כמובן את העיתוי. רגע לפני הפריימריז, אלו הסיבות שבגללם מרגלית זוכה לביקורת בגורמים שונים, שטענו שזה ספין. כן. עניין אחר, תיק אחר, תיק אלף. נדמה לי לפני כחצי שנה, המפכ"ל מודיע, קבל עם ועולם, שזה עניין של כמה שבועות עד שהם יגיעו להכרעה. כבר חלפו אותם שבועות, כבר חלפה חצי שנה. כן. מה שמעכב כרגע את החקירה, זו אותה עדות של ג'יימס פקר, המיליארדר, שנטען גם שהוא נתן מתנות לנתניהו, שלא מצליחים לגבות אותה, הוא מתגורר בחול, לא מצליחים להגיע אליו. הוא מסרב לשתף פעולה, לא מצליחים... היו, לטלפון, היו בעיות באיתורו ובתאום של העדות, אבל על פי הערכה הוא כן... יעיד בזמן הקרוב, ואם הוא יעיד כמתוכנן, אז מעריכים, הערכות הם שתוך כמה שבועות התיק הזה יסתיים. אחרי העדות של פקר, נתניהו יזומן שוב לחקירה, לתת תשובות על כל העדויות שאספו עד כה, ואז תוך כמה שבועות אנחנו צפויים לקבלת החלטה. כמה שבועות אתה אומר? כן. אני הייתי מתחמק. זהו, כבר היינו. אני רוצה להזכיר שכבר היינו בסרט הזה, המתכ"ל עמד בקולו ואמר בחודש ינואר. לא אמרנו כמה. שתוך כמה שבועות אנחנו מסיימים את זה. כן, אבל אתם יודעים, המשטרה בעצם סוג של נוצרה מחלוקת בין המשטרה לבין הפרקליטות, כי המשטרה הכניסה את הפרקליטות לסד זמנים, ועכשיו כולם באים למשרד המשפטים ואומרים, אמרו שבועות, אז משרד המשפטים אומרים לכולם מפכ"ל. במשטרה אומרים, אנחנו מוכנים תוך שבועות, הפרקליטות רוצה חיקורי דין. כאילו היו חסרים קרבות במערכת אכיפת החוק, כן? כן. תמר, הסיבה שאמרו תוך שבועות היא שהערכה הייתה שחיקורי הדין בחול זה עניין מיידי, וזה מה שחסר לחקירה. ברגע שזה יקרה, אפשר לסכם את התיק ולעבור הלאה. זו הסיבה שהמפכ"ל היה כל כך בטוח בינואר במה שהוא ציין. לא הייתה מחלוקת בין הפרקליטות למשטרה לגבי הצורך של גביית עדות מג'יימס פקר. שני הצדדים חושבים שצריך לעשות זאת. על מה הייתה המחלוקת? כמה זמן אנחנו מחכים? אם ייקח שנה לאתר אותו, שנתיים לאתר אותו, האם אנחנו נסכם את התיק או שאנחנו נעבור הלאה? במשטרה אפשר להגיד שיכלו לוותר על העדות הזאת ולסכם את התיק גם בלי זה, והפרקליטות היו יותר נחרצים. טוב, לא שהיו חסרים תיקים ודיונים משפטיים השבוע, אז נלך גם לפרשת אולמרט והמסמכים. לא היו חסרים אף פעם, כן. כן, זה גם נכון, כן, כשחושבים על זה. פרשת אולמרט והמסמכים. יש לומר בדיקה, עדיין בדיקה. אותה מילה מוזרה שכל הזמן משתמשים בה, בדיקה. טוב, לפני שנה זה נכנס להנחיות היועץ המשפטי לממשלה, ואז יש עדות לזה שזה קיים. כי בחוק, אגב, אל תחפש, זה לא קיים. נדמה לי שאהוד אולמרט פעם אמר, המשטרה חוקרת, לא בודקת. אני חושבת שבשלב הזה הוא מעדיף שזה יישאר בבדיקה, רועי ינובסקי. בפרקליטות פרסמנו, יש חילוקי דעות במשרד המשפטים, האם לעבור לחקירה או לסגור את התיק. איך זה נראה מבחינת המשטרה אחרי החלטת ועדת השחרורים? במשטרה כן ועדת שחרורים, לא ועדת שחרורים, ביקורת כזו או אחרת, הם מבחינתם ממשיכים כרגיל בבדיקה, וכבר בשבועות הקרובים ישבו החוקרים ויעברו על כל המסמכים שעדיין נותרו בידם. וצריך להגיד בהקשר הזה, אתמול בבית המשפט, החלטה שמקבלת כמעט לחלוטין את עמדת המשטרה בביקוח. בבית המשפט בדיון על המסמכים שנתפסו בהוצאת ידיעות. בדיוק. הרי הייתה ביקורת קשה מאוד על המשטרה, על חוסר פרופורציות, באותה פשיטה על הוצאת ידיעות ספרים. והמשטרה עכשיו בבית המשפט מקבלת בעצם גושפנקה לטענות שלה שהיה צורך בהחרמה של אותם חומרים. השופט מתיר להם להשאיר את כל החומרים שבידיהם שרלוונטיים לחקירה. דבר נוסף, המשטרה גם מצהירה לבית המשפט שנלקחו רק חומרים שרלוונטיים לאולמרט, לא אותם מצהירים שלא נלקחו אותם ספרים, גם של בן כספית, גם של בוגי יעלון. והם אומרים, בית המשפט, ההחלטה של בית המשפט בעצם נותן גושפנקה לכך שהביקורת על המשטרה הייתה מוגזמת, כן. מופרזת, מחזיקים באישור הזה כאישור לטענות שלהם. תודה רבה לך, רועי ינובסקי. אתה תמשיך לעקוב. קרקובסקי, שוב שלום. שוב שלום, ערב טוב. פגישת ראשי הקואליציה מתפוצצת היום. מתפוצצת, ואחר כך, איך נאמר, הפיצוץ הזה במידה מסוימת, קצת שופכים עליו מים קרים. עניין הגיור, רק נאמר.
לגבי הגיור, לגבי מתווה הגיור. אנחנו יודעים את השבוע הזה היה שבוע מאוד קשה ביחסים שבין מדינת ישראל לבין התפוצות היהודיות, בעיקר בארצות הברית. והיום, כדי לנסות לפתור את המשבר הזה עם התפוצות היהודיות בארצות הברית, נפגשים ראשי מפלגות הקואליציה למצוא מתווה מה עושים בסוגיית הגיור. אז ראשי המפלגות הגיעו לסיכום הקפאת כל החקיקה בנושא למשך חצי שנה. אבל הישיבה מתפוצצת כאשר ראש הממשלה בנימין נתניהו מבקש לפרסם הודעה לעיתונות שכוללת גם את ראשי הזרמים ביהדות, הקונסרבטיביים והרפורמים. כלומר, היא לא התפוצצה על העניין העקרוני, אלא רק על ההודעה לתקשורת. נכון, כי מה בעצם הסיכום? הסיכום רק להרוויח זמן, עוד חצי שנה. אז בשורה התחתונה זה נדחה בחצי שנה. זה נדחה בחצי שנה, לאחר שכבר... אז זה לא התפוצץ בעצם. בעצם, כן, אבל שים לב לחילופי דברים מאוד קשים שהיו במהלך הישיבה הזאת. משה כחלון אומר לנפתלי בנט ולראש הממשלה בנימין נתניהו, אתם הטעיתם אותי, לא הבנתי על מה מצביעים. ופירקתם לי כמעט את כל הסיעה. לא מספיק, הוא רומז לכיוונו של נתניהו, שלקחתם לי את גלנט, עכשיו אתם מנסים לקחת גם את רחל עזריה ואת מייקל אורן, הוא שואל די בכעס. ונפתלי בנט בדברים מאוד קשים לאריה דרעי, אני לא מבין מה אתם עשיתם בשבוע החולף, אתם הסתתם את כל הציבור נגד הציבור החרדי, ודרעי משיב לו ואומר לו, זה אתה, אתה שמסית ציבורים שלמים נגד החרדים. כך לגבי חילופי הדברים האלה, אבל אני רוצה להסב את תשומת לבכם להודעה מאוד חריפה של משה גפני, יושב ראש ועדת הכספים היום בסוף הישיבה. הוא אומר, לעולם לא תהיה הידיינות עם הרפורמים שמחבלים בתורה הקדושה. אנחנו נאמנים לדרכנו. אם העותרים ימשיכו את עתירתם, לא תהיה חקיקה. יש כאן בהחלט דברים מאוד מאוד קשים. נתניהו בסך הכל בשורה תחתונה מרוויח את הדבר שהוא הכי אוהב, יאיר. ומה זה? זמן. זמן, יפה. הוא אוהב זמן, זה המשאב הפוליטי החשוב ביותר שלו. היום הוא יצא להמבורג, לטקס ההשקבה של הלמוט קול, שהיה הקנצלר המיתולוגי של גרמניה. לפני שהוא עלה למטוס, הוא התייחס למשבר הזה. בואו נראה את הדברים שלו. העותרים וממשלת ישראל מסכימים יחד להקפיא את כל ההליכים, להקפיא את הליכי העתירה בעניין הגיור בבגץ, להקפיא את עניין החקיקה בממשלה ובכנסת בעניין הגיור. זה מדהים איך שלא מצליחים לפתור אצלנו משברים, אז תמיד יש את אותו פתרון. נכון, ואגב, גורמים בתוך הקואליציה אומרים, מה גרם לחרדים? ארבעה נושאים הם הצליחו לעלות בתקופה האחרונה. קודם כל, הפשקבילים שמופיעים עכשיו ברחובות נגד החרדים, בעיקר נגד גפני ולגבי הגיוס, והעניינים הנוספים שמעסיקים את ליצמן, שזה העניין של יערה שפירה, ודרך כלל עניין הדסה והחקירות של דרעי. אגב, לגבי הדברים הקשים שנאמרו על הרפורמים, זה מזכיר לי פעם שהרב שח אמר על חב"ד שזה הקט הכי קרובה ליהדות. אתה יודע, הדברים... מי שכח להיות יהודים, גם את המשפט הזה אמרו. בסדר, ובסופו של דבר, גם בעניין מתווה הכותל שהיה פה במחלוקת, אלו שסיכלו את המתווה, יכול להיות שהם פותחים פתח לכך שבגץ יתערב והיועץ לא יוכל להגן, כי אם לא יקיימו בדיוק את מה שבגץ קבע, כן. יצטרכו להכניס לשם גם את מי שהם לא רוצים. אז אנחנו ממשיכים הלאה. בפתח המהדורה הבאנו את הפרסום הראשון של כתבתנו יערה שפירה על מתווה השר ליצמן לסיום משבר הדסה. מיד נרחיב, אבל תחילה לתיעוד המשבר הנורא הזה מבעד לעיניהם, והמצלמות של הילדים חולי הסרטן. תיעוד קשה. ממי שכולם לכאורה רוצים בטובתם והם הנפגעים המרכזיים שלו, ועוד מעט התיעוד הזה ימחיש עד כמה זה שונה, עד כמה התמונה נראית אחרת לחלוטין כשהילדים החולים עם המצלמה שלהם לבד, ללא מתווכים באמצע, מתווכים שעד כה לפחות לא הצליחו להביא לסוף המשבר העצום הזה שפוגע בעיקר בהם, בילדים. בגוף ראשון, כתבתו של אלון שרביט, הנה. הגענו להדסה, פה זה ממש בית שני שלי. קומה 5, אונקולוגי ילדים. אמר שלום לכל האחיות. בגלל שכל הילדים עברו לבתי חולים אחרים, אז באמת האנשים היחידים שנשארו פה הם בעצם רק תיירות מרפא. הבדידות של עופר במחלקה היא הסיפור כולו על רגל אחת. זה מוזר כל כך ללכת לראות נגיד את החדר של, של יונתן. ילד חמוד כל כך, לראות את החדר שלו ופתאום לראות שם איזה ילד רוסי שאני לא מכיר, שבא מרוסיה כדי לקבל את הטיפול. ואני רק מקווה שהוא יהיה בריא והכל, אין לי שום בעיה עם הילד הזה, אבל זה לא המחלקה שלי יותר. תסתכלו על הילדים האלה והביטו כעת על הילד שלכם. זה שאתם מחבקים עכשיו בבית. זה לא קשה בחום הזה להביא אותו עם המיטה. שקשה. ומה עם הילד שצריך לנסוע לתל אביב וצריך לקבל שם טיפולים והוא מקיא בדרך? זה בסדר? בואו, שתם הביתה!
עוד שבועיים MRI, אין מי שיפענח לי אותו, אני ללא טיפול. אני, יש לי חופש גדול, אני במקום בחופש גדול, תראו איפה אני. נחמן, תביא לו ארטיק. רועי שבר את הלב כשפגשתי אותו בבוקר זועק בבגץ. אני ללא טיפול! אני ללא טיפול! לא מבין איך הוא נקלע לכאוס הזה ולכל הבלגן. יום בהיר אחד התאשפזתי, פתחתי חדשות, ופתאום גיליתי מה קורה במקום שבו אני שוכב ונלחם על החיים שלי. הייתי חייב להוציא אותו מהמערבולת התקשורתית שנקלע אליה בלי שביקש, וללכת איתו הביתה, אל התיכוניסט שרק התחיל את החופש. לא פשוט שם אני פותח את הטלפון, ואני רואה כאילו תמונות של כולם בבריכה, ואני יושב מול שופט, מול מנהל בית חולים, מול מנכ״ל משרד הבריאות, מול מראיינים, ומתחנן לחיות. ומה עובר לך בראש אז, בעיצומה של המחלה? שדי, שהחיים נגמרו. באותו רגע אמרתי די. נתקו אותי מהטיפול, תנתקו אותי מפה. אין לי רואה טיפול הזה עוד מה תיפסק, אז בשביל מה לתת לסבול בו? החיים במה להיגמרו, אז חלס. איך ילד בגיל שלך יש לו תעצומות נפש כל כך גדולות להגיד משפט כזה? כן, כבר ראיתי את הסוף. אני לא אשקר. והיה לי שיחות עם רופאים, וכן. והיה פעם שכבר הייתי יושב ומדמיין כאילו את הרגע שנעלמתי, ואיך אנשים מתמודדים עם זה שהלכתי, כן? כמה עצב יכול להיות בסיפור הזה? ואולי לא. פגשנו פה שני חברים שהביאו פריקינג פורש! עופר בן 17, גם הוא מטופל במחלקה ההמטו-אונקולוגית בהדסה, ומתמודד עם גידול סרטני, שאיתו הוא נלחם בגבורה. המשבר במחלקה כבר גדול ממנו. אני פה לבד בבית, כי מחר כבר לעבודה. אני מצטער על הבלגן שיש לי בבית. אני חושב הלב של בן אדם מבולגן, הבית שלו סביר להניח גם יהיה קצת בלגן. מעניינים. טוב. מה קורה? כיף לראות אותך. כן, כמו אותך. תראה לי את החדר שלך. וואי, יאללה. מבולגן אבל אני מזהיר. הגידול בראשו הוא רק חלק ממערכת יחסים ארוכה שאופר מנהל עם בתי חולים. רבקה שואלת למה לא עושה איתה סלפי. נראה לה שזה לא סלפי, זה ולוג. שאנחנו מצלמים לכתבה שעושים על המחלקה. הוא כבר עבר בגיל צעיר שני ניתוחי לב, לוחם אמיתי שעם התובנות שלו אפשר היה בקלות ליישב את המשבר. אני רגיל לאהבה ולשמחה, ובאמת לא משנה מה. אני יכול להיות קרח, אני יכול להיות מה שאתה רוצה, אבל אני תמיד יהיה שמח. ולראות עכשיו פתאום כזה מאבק של... הוא מרגיש לי כל כך מיותר, אתה מבין? אני חושב שאתה צריך להיות המגשר. זה היה נפטר הרבה יותר קל. אתה מוכן להיות המגשר? אני גם חושב. הייתי לוקח את ליצמן ביד אחת, את רוטשטיין ביד אחת, את מיקי מחבק ככה. הייתי דוחף את כולם לחדר. החדר פה נועל עם המפתח ואומר, די. תהיו גדולים, אני חוזר, אתם מצאתם פתרון. אנחנו ניתן את ההצעה הזאת. כן. אני עכשיו במחלקה אונקולוגית רמב"ם בחיפה. התחלתי לנסות להקיע את זה כמו טלפון, לא לעירוי. איך עמוד הזה? לא נגמר, וזהו, אני עוד לא מסיימת. דבר לא יכניע שמחת חיים של נערה בת 14.5. אמא שרה באוהל המאבק, ורוני לא מבינה איפה החמלה. זה מבאס אותי לשמוע שבמדינת ישראל יש אנשים שלא באמת אכפת להם ממנו, אלא רק מהאגו שלהם, ושלא אכפת להם שעדים ימותו, בשביל האגו, בשביל כסף, אני אפילו לא יודעת מה. חשבתי שאני מבין את המאבק של הילדים, לא ציפיתי לשמוע על התמודדות נוספת שהיא אולי האכזרית מכולם. חברים שהיו איתך ממש חברים טובים והכל, עד שפתאום היית חולה, ואז הם אפילו לא נראה לי בקטע רע, הם פשוט מתרחקים. ואז פתאום רועי קיבל את המחלה, אז רועי עכשיו לא מתאים. לא מאמין באף אחד יותר. למה? כי אם הייתם צריכים קצת לספוג דמעות, אז לא יכולתם לספוג דמעות.
משחקים במקום ללכת כל היום לרחובות ולטייל. הייתם יושבים אצלי חצי שעה בבית חולים, אז מה, זה לא התאים? חיים לא עובדים ככה. אני עדיף להיות לבד וזה. ואני לבד. ואני אומר את זה, אני לבד. איך שורדים גם מחלה וגם את המשבר בהדסה והכעס? כשהמערכות מתערערות, אז גם הסדקים אצל כל אחד מבני המשפחה שהם כבר מתחילים זה, אז יש עוד כזה מין לחץ מלמעלה שוואי, גם אלה באים עלינו. אופר, לא כך רוצה לשמוע מתי אני לא אופטימית וחזקה איראן. אני לא רוצה לשמוע את זה באמת. אני מעדיף לזכור במקום את המשיכות אף ואת ה... ואת הכעס, אני מעליף לזכור את הפסטה שמנת פטריות, את המתנות יום הולדת שהיא מביאה לי, שיום אחר כך אנחנו הולכים לחתונה של אח שלי. היה לי בעיה לדבר עם הרופאה שלי. היא כאילו כבר לא בהדסה. צריך לעשות שום סיבה, אבל... עוד שנייה זה נגמר ונצטרך לשמור על רופאת החלה. הבעיה אצלי שיש רופאה אחת בארץ שמומחית לגידולים נדירים. אני צריכה אותה. אני צריכה עוד כמה חודשים שמי שתפענח לי את הבדיקות, שמי שתראה שהכל בסדר, שכל בעיה אני יכולה לשלוח להודעה, וכרגע אני בלי רופאה. החיים ילדתי זה סיפור רציני. לפעמים אני מת מפחד. מהצל של עצמי מכל מה שסביבי יש לפעמים רגעים שנדמה הנה האור בקצה ופתאום זה חושך בין אור לחושך, בין תקווה לייאוש למי שפיזית לא יכול לצאת להפגין בחום הזה למי שנלחם עד קצה היכולת אנחנו לא מאמינים שבחום הזה יש פה ילדים אחרי טיפול שצריכים ללכת את זה בושה למדינת ישראל, מדינת ישראל נכשלה דבר אחד חייבים לזכור, שבסוף מאחורי המאבקים הגדולים של המבוגרים, מסתתרים חלומות קטנים של ילדים. למה אתה הכי מתגעגע? הייתי הולך לבית ספר כל יום, והייתי לומד. הייתי יכול לרוץ ולטייל עם אח שלי, היינו טיילים הרבה. פעם אחרונה שרצתי, לא זוכר אותה. זה אני הכי מתגעגע. זהו. בגוף ראשון, מקסים הילד הזה. מבית החולים הדסה נמסר בתגובה, אין אדם שאינו יכול להזדהות עם כאב ומצוקה של ילדים, ואין רופא מי שמהותו להציל חיים שליבו אינו נחמץ, ואינו מצר על המחיר שמשלמים הילדים בעבור הסירוב, ולא נתפס וחסר הרגיון של הרופאים הנוטשים לכל פתרון שהוצע ומוצע להם כדי שיחזרו לטפל בילדים שכה זקוקים להם. לשמחתנו הגדולה, חלק מהילדים שדיברו בכתבה טופלו בהצלחה בהדסה, החלימו כבר מזמן ואינם נמצאים יותר בטיפול רפואי כלשהו, פרט למעקב תקופתי. ונאחל לכולם כמובן רפואה. חלק שלמה. מהילדים. נכון. כן. יערה שפירה כתבתנו לענייני בריאות. שלום. שוב, שלום. שלום. אז שמענו את הדברים שנאמרו בכתבה. ההצעה הכל כך פשוטה, שכולם ישבו בחדר ופשוט יגיעו למסקנות. אז הנה יש חדר ויש מגשר. במסקנות עין, כן. ויש הצעה למתווה כפי שחשפת בתחילת המהדורה. נכון, ההצעה הזאת של השר ליצמן, שהגיע, צריך להגיד, היום בפעם הראשונה לדיוני הגישור, הוא ולא שרף, הגיע והניח על השולחן את המתווה הזה. הצדדים מכירים את המתווה הזה. כן, הצדדים מכירים אותו, כולם נפגשו איתו היום. עיקר המתווה הוא פשוט לשפוך הרבה מאוד כסף על המחלקה ההמטו-אונקולוגית בהדסה. כסף שנועד לעוד מיטות, שש מיטות נוספות למחלקה. הזאת ועוד תוספת תקנים. כלומר, זה יאפשר גם יותר תיירות מרפא? זה בעצם תשובה לטענה של הרופאים. אבל אני חושב שזה מיועד דווקא לילדים ולא לתיירות מרפא. אז הנה. מיועד לילדים, כשמה שאומר כאן ליצמן זה מה דיברתם, שתיירות מרפא לוקח את המקום לילדים הישראלים, אז הנה אני נותן עוד מקום לילדים הישראלים, הנה אני נותן תקנים. כלומר, לא מפסיקים אותה, אלא פשוט מוסיפים מקום. פשוט מוסיפים עוד מיטות, ובנוסף לזה הוא מבטיח להם שהניהול יישאר בידיים של פרופסור ויינטראוב, ושפרופסור רוטשטיין, מנכ"ל הדסה, לא יוכל להשתלט על הניהול של המחלקה הזאת. כלומר, א',
בניגוד לעמדת מנכ״ל הדסה, הוא כן מבטיח כאן שהמנהל המתפטר של המחלקה, פרופסור וינטראוב, יחזור אליה, ובית, הוא אומר, הניהול, לא יהיה שם שום סוג של פיקוח בידי רוטשטיין. אוטונומיה, עם מישהו כנראה חיצוני שינהל את זה מבחוץ. יש סיבה שמישהו יסרב למתווה כזה? אז הרופאים כרגע כן דנים בזה, אבל הם לא מוכנים להסכים לזה. מדוע? הם הציעו היום מתווה אחר, מתווה משונה קצת שבמסגרתו... רגע, אבל לפני המתווה האחר, למה לא? אם זה פותר את הבעיה של מיטות פנויות בעבור הילדים, כי הם טענו שתיירי המרפא הם אלו שתופסים את המקומות, אז מדוע לא? אז תראה, לגבי הסיבה הרגשית אולי אנחנו יכולים רק לנחש, אבל מה שהם אומרים הוא שהם לא מאמינים בשום מקרה לפרופסור רוטשטיין, למנכ״ל הדסה, הם לא יהיו מוכנים לחזור בשום צורה להדסה, כי כל מה שקשור שם הוא, הם לא מאמינים לכלום. זה מצייר תמונה בעייתית. כן, משבר האמון הזה, ראינו אותו ואת ההשלכות שלו. אז מה הם מציעים במקום? הם מציעים במקום שהם יעברו לבית החולים הפלסטיני ויקטוריה, במזרח ירושלים, כן, כמחלקה הם רוצים לעבור לשם, הם הציעו את זה היום למגשר. בתגובה משרד הבריאות שלח, נכנה אותו גורם מקצועי לבית החולים ויקטוריה, שבדק שם את השטח, את המשאבים, לראות אם יש בכלל התכנות לדבר כזה, וחזר חזרה למגשר, לרובינשטיין, ואמר, ממש לא, אין שם משאבים, אין שום סיכוי לפתוח שם מחלקה, וזה בוודאי דבר שלא יכול לקרות. עוד אגב, חיזוק לליצמן היום בדיוני הגישור, העובדה ששר האוצר כחלון, שאותו גייסו הילדים, הורי הילדים כמובן, כדי לעזור בטענה הכלכלית, הודיע שהוא לא יגיע אלא בתיאום עם ליצמן. תודה רבה לך על הדברים האלה, הרבה שפירה. אני מקווה שבפעם הבאה שתדווחי זה כבר יהיה לפתרון למשבר הזה. תודה רבה, יערה, על הדברים האלה. טוב, אהוד אולמרט. כן, אנחנו נחזור לנושא הזה. דיווח בתחילת המהדורה שהחלונות בפרקליטות לא חסינים מפני רעש ציבורי, אבל הביקורת היא בעצם לא רק בתוך הפרקליטות, או יותר נכון, לא רק מחוץ לפרקליטות, אלא גם פנימה. נכון, בהחלט יש סערה פנימית בפרקליטות שנוגעת לכך הרי לאורך כל הדרך. הדרגים הגבוהים הם שהובילו מן הסתם, ובצדק את הם שמקבלים את ההחלטות, והם קיבלו את ההחלטה לפתוח בבדיקה ולערוך חיפוש בבית ידיעות וכן הלאה וכן הלאה. ואז כשהתקבלה כבר אתמול ההחלטה לעשות אחורה פנה ובעצם לרדת מעץ, נקרא לזה כך, אז הדרגים הנמוכים יותר, הדרגים שבשטח, הם נותרו שם לבד במערכה והוצגו במידה מסוימת כמי שמתעקשים עדיין לערער, שזאת לא באמת התמונה, וזה עורר סערה מאוד גדולה בפרקליטות. בוא נגיד שהשבת הזאת קצת אולי הכניסה שם איזשהו רוגע ושקט. קודש. כן. קצת קודש. כן. אז בסוף השבת הזאת, אהוד אולמרט יהפוך לאדם חופשי, בעוד 36 שעות בשעת בוקר מוקדמת, הוא צפוי להשתחרר מהכלא. לפניו שנות קלון ארוכות שמונעות חזרה לפוליטיקה, מאחוריו עשור של חקירות ומשפטים. מיד הדיון כאן באולפן עם שופט המחוזי בדימוס עודד מודריק, עם העיתונאי דן מרגלית וראש התחום הפוליטי יואב קרקובסקי. אבל קודם, מראש ממשלה להסיר, אהוד אולמרט, השנים הקשות, הנה. השנים האחרונות היו שנים קשות. לפעמים נראה שגם יותר מאלף עמודי הספר שכתב אהוד אולמרט לא מספיקים לחסות את קורות עיקיו המשפטיים. אלו שנסגרו ואלו שנפתחו והדרמות שהיו קשורות עליהן, כולל לאותו הספר. מעולם לא קיבלתי שוחד, מעולם לא לקחתי אגורה לכיסי. כך נשמע אולמרט עוד כשהיה ראש ממשלה. כבר אז למוד חקירות ואף זיכוי אחד בפרשת החשבוניות כעשור קודם. אבל אחרי עדות מוקדמת של טלנסקי ופרישה מוקדמת מראשות הממשלה, אולמרט חשב שהכל מאחוריו. לא הייתה קבלת כספים, לא היה שימוש בכספים, לא היו מעטפות כסף. ספוילר, היו מעטפות כסף, כבר אז היו. אלא שבסיבוב הראשון של תיק טלנסקי וראשון טורס, תיקים ששולבו להם יחדיו במחוזי ירושלים, נקבע שלא הוכח שמדובר בכספים אישיים. אולמרט זוכה בפרשות אלה, במקביל להרשעה בפרשה אחרת. יש שופטים בירושלים. אבל הייתה גם תל אביב, שבבית המשפט המחוזי שלה הורשע אולמרט בתיק הולילנד. רגע לפני היא גם חתמה שולה זקן על הסדר, וההמשך ידוע. ההסדר עם זקן הביא לפתיחת התיק הירושלמי מחדש. אולמרט הורשע בתיק מעטפות הכסף שבו זוכה בעבר, ונגזרו עליו 8 חודשי מאסר, ובנוסף שנה וחצי מתיק הולילנד אחרי שהעליון הפחית. ועוד חודש בגין תיק השיבוש על אותן הקלטות.
אין אדם העומד מעל החוק. עכשיו, כמעט 17 חודשים אחרי פרסום הסרטון הזה, בוקר הכניסה לכלא, אולמרט השתחרר ממנו. תחת תוכנית שיקום ותנאים מקבילים, שבניגוד לכמה מקרים אחרים הושחרו בנוסח לפרסום של החלטת הוועדה, אבל גם צפי לחנינה מהנשיא שעשויה לשחרר אותו מהמגבלות האלה. וכמובן, עם טיוטת ספר. אהוד אולמרט, שלום לך, שופט בית המשפט המחוזי בדימוס, עודד מודריק. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אתה היית השופט שזיכה אותו בפרשת החשבוניות אז. כן. אני מניח שגם אחרי ששנות הקלון ייגמרו, לי לא ישכחו את זה. כן, אבל הציטוט מהזיכוי, מצאתי שהנאשם התנהג בעניין הזה של החשבוניות הפיקטיביות, התנהג בעניין הזה באורח מאוד לא ראוי, אך אי התקינות לא חרגה אל התחום הפלילי בהתאם להגדרת החוק, כך כתבת בהכרעת הדין. סוף סוף, אחרי שנים, קוראים את פסק הדין. מיד נגיע אגב לביקורת התקשורתית. מיד נגיע גם לביקורת התקשורתית, שזה דבר שלא השתנה. לא דווקא ביקורת, אבל האם העובדה שהוא זוכה מהתיק הזה, וכמובן אין כאן ביקורת על הכרעת הדין שלך, כבוד השופט, אבל יכול להיות שהוא קיבל ביטחון מהעובדה שהוא הצליח לצאת מהעניין הזה נקי, למרות הביקורת המאוד נוקבת שלך? אני שופט, אני לא פסיכולוג, אינני יודע, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. ברור שהוא הפיק איזשהם לקחים, יכול להיות שהפיק לקחים שליליים. אנחנו אומרים שמי שנכווה ברותחין נזהר בצוננין, הוא לא נכווה, ואולי הוא לא נזהר. כאשר אתה מסתכל על החלטת ועדת השחרורים, החלטה לשחרור מוקדם, כיצד אתה מוצא אותה? אני מניח שההחלטה היא נכונה. בניגוד לכם, אני אינני חושב שהיא החלטה פשוטה. גם לא החלטה של הפרקליטות. אני לא בטוח שיש פה איזושהי השפעה אני ציבורית. אני לא חושבת שמישהו שברשותך חושב שהיא החלטה פשוטה. אבל אני חושבת שההתנהלות כאן הובילה למחשבה שהתוצאה צריכה להיות די ברורה. אני לא יודע התנהלות של מי, אני לא, אני, כשעצמי אינני יודע את העובדות, אבל בין השיטין אני מניח מין משהו כזה, אני פעם ראשונה, אחרי שפרשתי אני מנסה לשער השערה ולא מתבסס על הוכחות. הרי התופעה הזו של העברת חומר לצנזורה, היא תופעה מקובלת, זה כולם נוהגים כך. למה נטפלו דווקא לעניין הזה, לפני שהחומרים הועברו לצנזורה, מה הבעיה בהם? אלא אני מניח שיש דברים שברור שאתה לא מעביר אותם אפילו לא להוצאת הספרים, מפני שאסור להוציא אותם לידיעת שום אדם לפני שזה עובר ביקורת. ולכן הייתה פה, אני מניח, מחשבה שאם הוא יעביר את זה דרך רשויות בית הסוהר, מישהו בבית הסוהר יקרא דברים שאסור שעין שאיננה ראויה תשזוף אותם. והוא קיבל החלטה או קיבלו החלטה להעביר מאחורי הגב של שירות בתי הסוהר. זו הפרה משמעתית מאוד מאוד לא פשוטה. וההחלטה של הפרקליטות גם היא החלטה לא פשוטה. יכול מאוד להיות שאחרי הכל, בהתחשב בכל מיני נסיבות שונות ומשונות, ולאו דווקא בדעת הציבור, הרי כשיגיע היום להחליט אם להגיש כתבי אישום בפרשיות 1,000, 2,000, אתם לא תצפו שהציבור יעמוד ויצביע, וישכנע לכאן או לכאן. זה לא עניין של הציבור. גם זה עוד יגיע. זה עניין גם ש... גם זה עוד יגיע, כבוד השופט. מה יגיע? שידרשו שהציבור יצביע. בסמסים. כן, הציבור יצביע. יכול להיות. מכל מקום. אתם לא תעמידו אותי לדינים, אני זכיתי בבחירות לכנסת. אבל כשהציבור עמד וצעק, הוא זכאי, הוא זכאי, הפרקליטות לא התחשבה בזה, ובצדק, היא לא צריכה להתחשב בזה. אבל במקרה הזה כן לקחו בחשבון. במקרה הזה יכול מאוד להיות שלקחו בחשבון, שאדם עבר מסע לא פשוט, ישב בבית סוהר, ההפרה היא לא פשוטה, אבל בשקלול של כל הדברים ביחד, זה לא בלתי סביר, גם בעיניי, מבלי לדעת את כל התמונה המלאה, שקיבלו החלטה שלא לערער ולאפשר לו להשתחרר. אני חושב, אני לא רואה בזה משהו שלא מתקבל על הדעת. שנות הקלון שנגזרו על אולמרט, ובכלל, קלון על אישי ציבור מספיק בעיניך, או שזה דורש חשיבה אחרת? אני לא יודע כמה שנות קלון. הקלון הרגיל, כלומר. זה רגיל. שבע שנים. אפשר להתווכח על הדבר הזה, אבל זה לא צריך להתווכח
על בסיס עניין מסוים של אדם מסוים. זה צריך להיות ויכוח עקרוני. אפשר לטעון שלא צריך בכלל את התקופה הזו, ואפשר לטעון שצריך תקופה יותר ארוכה. יש שיקולים לכאן ולכאן, הדברים האלה היו בכנסת כמה פעמים, וזה כך החליט הציבור שאתם מקודם פיללתם אותו כל כך. טוב, שבע שנים רעות, שבע שנים טובות, זה כנראה מה מקורות. אגב, גם אולמרט הוא אדם מאוד מתוחכם, ועל צוות הגנה כמובן מצוין, ואגב, בתיק המקורי, בטלנסקי וראשון טורס, הם בעצם אמרו, הוא לא חוזר, הוא מוותר על הטובות שיש לו כאיש ציבור, ואז לא צריך בעצם להחליט לעניין הקלון, גם שם היה עניין משפטי זה מוביל על דן מרגלית, שבת שלום. שבת שלום. אתה מברך על שחרורו המוקדם של עובד, הוא שילם את חובו לחברה? אני אגיד לכם מה הסיכום שאני עשיתי לעצמי. הסיכום שעשיתי לעצמי הוא כזה. מדינת ישראל קצת השתגעה. במקום להגיד היום, תודה למני מזוז, ותודה למשה לדור, ולפני כן בשלב המוקדם, למיכה לינשטראוס ולבורובסקי, וליליאת בן ארי, דרך אגב, במהלך המשפט בתל אביב, היא עושה מאדם שעבר עבירות חמורות ביותר, לקח שוחד, מרמה, הפרת אמונים ובשיבוש הליכם משפט בשיחה הנוראה הזאת עם שולה זקן, זה שם בן הזה מין כוכב שחזר מן השבי בכלל. זה פשוט לא יצא מלעדת. זה מה שאתה חש? זה מה שאני חש בקרב פוליטיקאים, בקרב חלק מהתקשורת ובקרב חלק מאנשי עסקים. זה הדבר הראשון. הדבר השני, אני חושב שהפרקליטות טעתה כשהיא התחילה לחקור אותו כעבריין ביטחוני. אהוד אולמרט איננו אהוד אדיב. לא צריך לחקור אותו כ... אודי אדיב, כן. אודי זה אתה קורא לו. אני לא קורא למרגל ולבוגד אודי. אבל אהוד אולמרט איננו אהוד אדיב. לכן זה היה, גם, היה נמנע גם הצורך לחדור להוצאת הספרים של ידיעות אחרונות. אבל אני לא שולל באופן עקרוני מצב של להגיד לעולם אי אפשר להיכנס להוצאת ספרים, משום שאם באמת מרגלים יהפכו את הוצאות הספרים לערי המקלט שלהם, זה יהיה נורא. עכשיו לגופו של עניין, אהוד אולמרט, אם הוא לא עבר את העבירות כפי שטוענים, ואם אנחנו מתעלמים מהודעת הנציבות שאמרה שהוא עבר שורה של עבירות, אז אני אומר, מגיע לו כמו לכל אסיר אחר, את השליש שמקבל אסיר שמתנהג כראוי בכלב, ואם מגיע לו, ואם הוא יתנהג כראוי, שיתנו לו את השליש. כמו לנשמי הולילנד אחרים, אבל דן, בדיוק בעניין הזה, נראה שבאופן שיטתי, במיוחד בכל מה שנוגע בתיקי אולמרט, הפרקליטות מצליחה להפסיד לו בקרב על תודעת הציבור. כי אולמרט יפעיל מערכת יחסי ציבור, שאני תוהה איך מי מתניע אותה. אולי אבל זה יותר מזה, זה שהפרקליטות הולכת צעד קדימה ושניים אחורה. לא, כי הפרקליטות יפעילה, כי אולמרט מפעיל מערכת יחסי ציבור שלא הייתה כמותה במערכת המשפט, תוך כדי ניהול המשפט, תוך כדי ניהול המשפט בירושלים. אני מזכיר לכם מה שהוא אמר על מיכה לינשטראוס, אני מזכיר לכם מה שהוא אמר על משה לדור, זה לא דברים פשוטים, כשלדור עשה את האהדה המוקדמת של טלנסקי, שהיא בעצם הצילה את האמת מפני שיבושה. אני רק אומר לכם דבר אחד, תראו, זה אני אומר לכם משהו שהוא בשדה מוקשים. בדרך לכאן ככה חשבתי על זה יותר. אהוד אולמרט ויושיהו פינטו הורשו כמעט באותם עבירות. יושיהו פינטו יותר חולה מאהוד אולמרט. אולמרט מעולם לא הודע. פינטו, בעל כוחו, זה לא אומר שזה לא מן השפה ולחוץ, סליחה רגע אחד, הודע והסכים להיות עד מדינה. למה פינטו לא קיבל שליש? עכשיו אתם תגידו לי, אז אני לא יודע. אז עכשיו אתם תשאלו אותי, למה, אז מה אתה מציע... שאני אתחיל לענות למה? רגע, אז עכשיו... אתה רומז למבחן בוזגלו? רגע, אז עכשיו... פינטו. עכשיו תשאלו אותי, למה... אז האם לא צריך לתת ליהוד את השליש? בוודאי שצריך לתת לו את השליש אם הפרקליטות חושבת, אם הוועדה חושבת שהוא נהג כראוי בשב"ס. אבל אני בכל זאת נשאר עם השאלה, מה קרה? כן. אני רוצה להגיד במשפט. קודם כל, בחדר האיפור התלבטנו באיזה אולם נפגשנו, אז היה באולם הזה של החשבוניות הפיקטיביות של אולמרט. הייתי אז כתב צעיר, ואני חושב ששלושתנו היינו באותו אולם ביום שבו אתה זיקית את אהוד אולמרט, וצריך לזכור, נוכח התחושה המסוימת שאני מקבל מדן, אני מקבל לחלוטין את האמירה של דן מרגלית לגבי העובדה שיש כאן איזושהי מסיבת פרידה של אהוד אולמרט מהכלא, ותחושה שבאמת הוא מתקבל במחיאות כפיים סוערות, מדובר בראש הממשלה. זאת מרגישה? זאת הייתה תחושה שאני חשתי בשבוע האחרון. אותו דבר כמו רפי. ואני חושב שצריך לזכור שמדובר בראש הממשלה, הנחקר ביותר בתולדות מדינת ישראל,
בחקירות פליליות וגם בחקירות של ועדת וינוגרד לגבי התפקוד שלו כראש ממשלה. טוב, שם אין עניין פלילי. אין עניין פלילי. אין עניין פלילי, אבל באופן עקרוני, ראש ממשלה שהעיד על עצמו שהוא ראש ממשלה לא פופולרי, כך היה, וצריך לזכור שגם יש ספקות האם הוא באמת היה ראש ממשלה כל כך מצוין כפי שמגדירים אותו. זה נכון שהוא אורגן פוליטי בלתי רלוונטי. הוא יסיים את תקופת הקלון, שיהיה בן 79, שיהיה בריא, ואני מניח שבריאותו תהיה טובה יותר בגיל 79 מאשר בגיל 72. אבל עדיין, גם אז, הוא לא יהיה אישיות פוליטית רלוונטית, אבל למה הוא כן יהיה רלוונטי? כן, לדבר אחד, הביקורת על נתניהו, הספר שלו, והוא יהיה המרואיין המבוקש ביותר בתקשורת הישראלית. שראש הממשלה לשעבר, וגם על אהוד ברק, שהיה בפרק, נכון, קודם, אבל... שהוא איש החם במפלגת נכון, העבודה. כאסיר לשעבר הוא יוכל למתוח ביקורת על בנימין נתניהו. זאת בדיוק השאלה, נוכח העובדה שהוא התקבל כל כך יפה בשבוע האחרון במחיאות כפיים כן. במקומות מסוימים, אני אומר שבמידה רבה יש סיכוי גדול שיהיה קשב רב אליו, בעיקר לגבי ברק ונתניהו. תודה, יואב. תודה רבה. יואב ודן, אתם נשארים איתנו, השופט בדימוס עודד מודריק. תודה רבה לך על שהיית איתנו. טוב, פוליטיקה, כן? בניגוד מוחלט למצבה בסקרים, מפלגת העבודה מספקת כותרות ורחש בחש בעוצמות רגש ומתח מפתיעות מאוד. 4 ימים להכרעה בקרב על הצמרת, על קו הסיום, ביקשנו מכל המתמודדים להתייצב מול המצלמה, כאשר יש להם דקה אחת בלבד על השעון, להשיב לשאלה של אחד מיריביהם ולהציג לו שאלה מצידם. 8 מועמדים פחות אחד, ב7 דקות, מפלגת העבודה ראש בראש, הנה. השאלה שאני מפנה אליך בוז'י היא איך יכולת כמפלגת, כראש מפלגת העבודה לתת במה להדרה של חלק מהמתמודדים שהם לא מופיעים בחלק מהדיבייטים ולא מופיעים בסקרים שרצים ולתת להם באמת מקום שאינו דמוקרטי ואינו שווה בין שאר המתמודדים. תודה. אני בוודאי מכבד את כל המתמודדים במרוץ, כולם מכובדים וראויים בעיניי. השאלה היא בכלל לא נוגעת להדרה, אלא באמת ובתמים מי יכול לשנות את המצב הפוליטי בישראל. כל המתמודדים מולי, שהם מכובדים, אומרים אני, אני ואני, ואני אומר אנחנו, ואני מאמין בבנייתו של גוש. וכפי שהבאתי את מפלגת העבודה לתוצאת C מאז 1992, אני אעשה זאת גם כעת בבנייתו של גוש גדול ורציני, שבו גם המתמודדים יהיו שותפים וגם מפלגות מרכז גדולות. שאלה לידידי אבי גבאי. תפקיד ראש ממשלת ישראל אולי התובעני והקשה ביותר בעולם. האם היית ממנה לתפקיד הרמטכ"ל סגן משנה לא מיומן ולא מנוסה, למרות שהוא מבטיח שתחתיו יהיו 5 אלופים מיומנים? אני מגיע לבחירות האלה עם הרבה מאוד ניסיון, גם עם משרד האוצר, גם מהעולם העסקי, גם כמי שהיה שותף להקמת מפלגה, גם כשר. מכיר את המערכת הפוליטית מצוין מכל עבריה. אני יודע אבל דבר אחד, מפלגת העבודה צריכה שינוי. מפלגת העבודה צריכה אדם שמסוגל להוביל אותה לניצחון. אדם שמסוגל לומר שהמטרה היא לנצח בחירות. חד וחלק, לנצח בחירות ולהחליף את נתניהו. בסופו של יום אנחנו יודעים דבר מאוד פשוט. אם נבחר במי שהיה, נקבל את מה שהיה. רבים מוותיקי המפלגה שאיתם שוחחתי אומרים שלא זכור להם מסע הכפשות כל כך אגרסיבי כפי שניהלת כנגדי. במידה ואבחר כיושב ראש המפלגה, כיצד תוכל לשכנע אנשים להצביע עבור מפלגת העבודה אחרי הדברים שנאמרו על ידך? אני שמח על זה שיש לנו התמודדות, אבי. הרבה פעמים שיש התמודדות יש יצרים ויש ביקורות. אני חושב שצריך לזכור שהמפלגה הרפובליקנית, הדמוקרטיות האמריקאיות, הביאו ויכוח גדול ובסופו של דבר ראו אותם, והדמוקרטיה היא חשובה. מה שחשוב זה לקחת הרבה מאוד מהכוח הזה נגד נתניהו, נגד ולהיות אופוזיציה לוחמת, וצריך לחשוב מי קודם כל צריך להוביל את המפלגה ולהוביל להיות יושב ראש האופוזיציה כדי להילחם נגד השחיתות ונגד ההסתה ולבנות מחנה שמאל גדול עם המרכז, עם הימין המתון, כדי להביא כוח להחליף את נתניהו. ומה שאני רוצה לשאול אותך, אמיר, זה האם אתה חושב שאפשר לעשות דברים גדולים נגד הרבה מאוד מההתנהגויות המאוד בעייתיות של אנשים כמו אלוביץ' ואנשים כמו פישמן, כדי לשנות את מה שקורה פה שמנצלים אנשים לשווא? אלוביץ' הוא פרשת שנחקרת, וצריך למצות את הדין.
ללא שום הנחות, לאף אחד. אבל הדבר הנורא זה מה שקורה עם פישמן ואחרים, שיש להם את האומץ גם לצבור חובות וגם לעשות תספרות על חשבון העובדים בישראל. את זה נפסיק. עומר, יש לי אליך שאלה. מה אתה אומר? המתווה לטיפול בנשים הוא בכיוון הנכון, אבל נצמיד את כל הקצבאות לשכר המינימום. אני בהחלט חושב שההצעה הזאת טובה. יותר מזה, אני חתמתי על הצעת חוק הזאת שהוביל אילן גילון בכנסת הקודמת, ואני אחתום עליה גם עכשיו. אני חושב שמעבר לזה, זה לא צריך להיות תלוי ומותנה בשכר שמקבלים הנכים. אני חושב שהתוספת הזאת צריכה להיות גם לנכה שעובד ומקבל שכר, והשכר שלו שכר ראוי, וגם לנכה שכמובן לא יכול לעבוד. בכל מקרה, זה צריכה להיות לפחות שכר המינימום, אם לא יותר מכך. בנוסף לזה, מעבר לזה, השאלה שלי לדינה דיין. דינה, את פעילה חברתית מרשימה וחשובה, ואני שואל אותך, מדוע לא התמודדת כבר לפריימריז בראשות מפלגת העבודה, כבר בפריימריז הקודמי? אני חושב שהקול שלך חשוב שיישמע, וחבל שלא נשמע אז. אני חושבת שזה לא עניין של אם אני מקסימה או ערכית וכו'. להחליט החלטה כזאת, להיכנס פנימה לתוך מנגנון תקוע, כמו המנגנון של מפלגת העבודה, לקפוץ לתוך המים האלה, מהמקום שאני באה ממנו, מצפה רמון, זה לא מקום שהוא טבעי, הדרך בשבילי לא סלולה. זו הייתה החלטה מאוד קשה לעשות אותה. בכל זאת, באמת מתוך הרגשה שחייבים לשנות משהו, לא רק במפלגה שלנו, אלא בכלל במדינת ישראל, קפצתי למים והחלטתי לעשות את השינוי הבאמת הזה. אני חושבת שהוא גדול בנראות גם של איך שנראית ההתמודדות הזאת. בסופו של דבר, מה שחשוב זה המסר, והמסר צריך להיות ברור. אנחנו צריכים להיות מפלגה שמדברת לעובדים, לחזור להיות מפלגת העבודה. שאלה שלי היא להוד קרובי, והשאלה האם ריבוי המתמודדים לדעתך פגע במפלגה או לא פגע בה? אני מודה לדינה על השאלה, ושאלה בהחלט במקומה, שאלה טובה. אני חושב שחמור מאוד מבחינת המפלגה שאפשרה לסקרים לרוץ בקרב כל מתפקדי מפלגת העבודה, סקרים שמופיעים בהם רק 6 מתמודדים ולא 9. אני מאוד מאוד מצר על זה. אני חושב שיש פה מפלגה דמוקרטית, בחירות דמוקרטיות, וצריך לתת במה שווה לכולם להתמודד, ומי שהדרך הנכונה שלו והדברים היותר טובים שנאמרו, הוא שנצח, ולא לעשות משהו אחר. ראש בראש. נציין שפרופסור אבנר בן זקן בחר שלא להשתתף בפרויקט המיוחד הזה שלנו. כן. טוב, חבל. אולי בפעם הבאה. יואב קרקובסקי, ראש התחום הפוליטי. כן. עם יד על הלב. מה יותר דרמטי מבחינה פוליטית? החיזור של נתניהו ובנט אחרי אדלסון, או הפריימריז במפלגת העבודה? נדמה לי שהדרבי שאתה מדבר עליו, הוא גם יצרי יותר, גם מרתק יותר וגם כותרתי יותר. אולי גם רלוונטי יותר. זה הרבה יותר רלוונטי, כי הקרב הזה שבין בנט לנתניהו הוא מלא יצרים, וכמו שאתה אמרת, נכנס אליו אדלסון ולאחרונה, ולא במקרה, זה הקרב האמיתי. מה שקורה עכשיו במפלגת העבודה, תשמע, אף אחד מהשבעה האלה והשמיני שהחליט לא להשתתף, כנראה לא יהיה המועמד שירכיב את הממשלה הבאה מטעמה של מפלגת העבודה, גם אם ייבחר לתפקיד יושב ראש המפלגה. זה דבר שפחות או יותר כמעט כל חוגי המפלגה הזאת מסכימים עליו, ולכן הפריימריז האלה הם הדבר כמעט הכי פחות רלוונטי במערכת הפוליטית הישראלית, וזה מאוד מאוד מצער לומר את הדבר הזה. למה לא יעמוד בראש המפלגה? לא, הוא יעמוד בראש המפלגה, אבל השאלה היא אם הוא באמת יהיה המועמד הרלוונטי לראשות ממשלה. בגלל תיאוריית הגושים? גם בגלל תיאוריית הגושים, וגם בגלל שכנראה אף אחד מהם הוא לא באמת הדמות המספיק חזקה כדי להיות המועמד מול נתניהו, בהנחה ונתניהו הוא באמת המועמד, ועל כך רק מועמד אחד. רק מועמד אחד מודה בכך בפה מלא, ושמו יצחק הרצוג, יושב ראש המפלגה המכהן, והוא למעשה מגבש תוכנית שהיא תוכנית העבודה שלו, והוא מדבר עליה גם במהלך הקמפיין. התוכנית הזאת כוללת למעשה את תיאוריית הגושים הזאת, את חבירת הגושים שמתחייבת מבחינתו של מי שיעמוד בראש מפלגת העבודה הבא. הרצוג טוען שיש צורך לעשות חבירה, וכבר עכשיו הוא מדבר עליה גם עם משה יעלון, שמקים סוג של גוף פוליטי עצמאי שיחבור לגוש שמפלגת העבודה תהיה חלק ממנו. הכוונה היא לייצר רשימה משותפת של כמה מפלגות. שמי שיעמוד בראש הגוש ייבחר על ידי תומכי המפלגות שיחברו. כלומר, או ברוטציה. לא, ממש לא רוטציה. הרצוג לא רואה את עצמו
כמי שאמור להיות המוביל באופן אוטומטי. הוא רואה את עצמו כמתמודד, כמו גם משה כחלון. יש שיחות מאוד מאוד אינטנסיביות וקשרים מאוד קרובים בין משה כחלון לבין יצחק הרצוג. רק נזכיר את העובדה שהממשלה החלופית שהייתה אמורה לקום, נתוותה על ידי גורמים המקורבים לשני האישים האלה. וזאת הסיבה שנתניהו בסופו של דבר בחר לא ללכת עם משבר התאגיד עד הסוף. השם החם ביותר שמדברים עליו בכל החוגים היום במפלגת העבודה, הזכרנו אותו קודם דן, זהו אהוד ברק. למרות העובדה שברק פרק את מפלגת העבודה והקים את מפלגת העצמאות, נשמעים הרבה מאוד גורמים במפלגת העבודה שמדברים על כך שבסוף מי שצריך להוביל אולי את הגוש המשותף הזה של המפלגות, זה אולי אהוד ברק, שנכון לרגע זה יושב על המדף, הוא לא מציג את עצמו כמועמד. שימו לב, גם ציפי לבני רואה בו כאופציה, גם יצחק הרצוג רואה בו כאופציה, משה יעלון לא פוסל אותו, ועם משה כחלון, וזה אנחנו מפרסמים היום, מתקיימות שיחות ולא מעטות בין אהוד ברק לבין משה כחלון, לאופציה שיחבור. אני שאלתי גורם המקורב למשה כחלון בתקופה האחרונה, האם פסול בעיניו שמשה כחלון יצטרף לגוף שאהוד ברק עומד בראשו? אמר לי אותו גורם, הוא לא יצטרף לגוש שהוא גוש שמאל. שאלתי, אהוד ברק הוא שמאל? אמר לי אותו גורם המקורב לכחלון, אהוד ברק אינו שמאל. זאת אומרת התשובה. שזאת התשובה אהוד אולי ברק הוא מר ביטחון, וזה אולי מה שחסר היום. אבל צריך לומר, כל החבירות האלה וכל הדברים שאנחנו מדברים עליהם לא התרחשו אלא 3 או 4 חודשים לפני מועד הבחירות הכלליות לכנסת הבאה. זאת שאלה מתי זה קרה. מועד הבחירות לכנסת הבאה יכול להיות קרוב מאוד, הכל תלוי בתיקים שקודם דיברתם עליהם, ואני לא זמנתי פה לדבר עליהם גם, אז בואו נניח שאם בכל זאת תהיה השתקפות חדשה, שלפיה למשל המשטרה תמליץ על העמדה לדין, ואז הפרקליטות התקשה מאוד לא להעמיד לדין, ובנימין נתניהו לא ירצה להגיע לסיטואציה הזאת, הוא עשוי או עלול, תראו איך אתם רואים את זה, להקדים את הבחירות אפילו עד, אני שמעתי מישיות בחירה שהוזכרה לא במהלך התוכנית מפי יואב, שאפילו אולי בנובמבר השנה, אפילו עד כדי נובמבר השנה. אז אני חושב שזה לא, אבל מה שאני זוכרים זה שני דברים. אחד, הרצוג יכול להביא את אהוד ברק, אני חושב שאהוד ברק היה בה, חסר לאהוד ברק תמיכה מן השמאל, ומה שחשוב, דווקא השמאל שכועס עליו בגלל קמפ דיוויד 2000, כן. ואני רואה מצב שבו בשמאל יש, אני קורא אורי משגב, אני רואה שטרנל, זאב שטרנל, שאומרים אולי הוא הרע במיעוטו וכולו, זה דבר אחד. דבר שני, אני אומר עוד, בואו נסתכל רגע לעוד נקודה, שיכול להיות שמעניינת את ביבי, אם אמיר פרץ זוכה, ואם אמיר פרץ לא הולך למשהו רחב יותר, אז הוא עשוי להביא יחד איתו את גבי אשכנזי, ביבי לא יאהב את זה. אז אם כבר באמת הזכרת את בנימין נתניהו, אז בפוליטיקה רחבה יותר, ובהנחה שהוא לא ייאלץ לפרק את הממשלה, או ללכת לבחירות, או לפרוש בתפקידו, איך שלא נגדיר את זה, מי הוא מבין המועמדים מפלגת העבודה, הוא מועמד הנוח יותר לנתניהו, כי נתניהו רוצה להרחיב את הקואליציה, זה לא סוד. קרובי. טוב, אולי צריך להתקדם. זה הייתה הכותרת שלהם. ובכותרת הזאת אנחנו נסיים. תודה רבה לך, דן מרגלית. תודה רבה לך, יואב קרקובסקי, שהייתם איתנו. ועוד עדיין באותו עניין, דורון צברי מלווה בשבועות האחרונים את אבי גבאי ואת אמיר פרץ, שניים המתמודדים המובילים בפריימריז על הנהגת העבודה. פרץ, איש המנגנון הוותיק, שעזב את המפלגה וחזר, וכעת מקבל אולי הזדמנות אחרונה לחזור לעמדת הנהגה. גבאי צעיר, במונחים פוליטיים, המוגדרים דם חדש במפלגה, ומי שלא מעט מועמדים מובילים יוצאים נגדו, אולי כי הוא נחשב גם מועמד מוביל. אולי בגלל שהוא הצביע ליכוד פעם. הנה קטע מהכתבה שנביא כאן ביום ראשון בחדשות הערב. אנשים שיושבים פה, זה היה כוח העבודה של מפלגת העבודה בבחירות הקודמות. אני איש שמאל. ברור? אני איש שמאל. ב-84 הייתי הראשון שאמר, צריך להקים מדינה פלסטינאית עצמאית. הילדים שלי היו מקבלים מכות, בבתי הספר היו נוספים אותם. כשהם היו באים אליהם בית הספר ואומרים, אבא, מה קורה? הייתי אומר, אני נלחם לעתיד שלכם. אם אפשר תשומת לב, אני אשמח מאוד. אני באתי עם הרבה מאוד אנרגיות. כל מפגש כזה שאני עושה, בשבילי הוא מפגש עם סיכויים להציל את המדינה הזאת. לא מעוניין בכסף,
לא מעוניין בשום אמצעים, זה לא מעניין אותי בכלל. כל מה שאני עושה זה למען מדינת ישראל, כי זה הדבר היחיד שאני נהנה ממנו. מי שעיצב את הדמות שלי כאיש שמאל, זה אבא שלי בתפיסה הסוציאל-דמוקרטית שלו, ואימא שלי בתפיסת השלום שלה. אימא שלי כל בוקר הייתה אומרת לי, תגיד, למה אתם לא מסתדרים איתם? אנחנו הסתדרנו איתם. זאת אומרת, אתה יודע שמי... מי זה איתם? איתם זה... איתם זה עם הערבים? אחת הבעיות של מחנה השלום בישראל, שהמחנה הזה מתעלל במותג הכי חשוב שיש לו ביד. השלום הפך מוצר מנותק, שייך לאיזשהו מקום מרוחק. דנים בו בקתדרות, במקום שהשלום יהפוך המוצר הכי עממי שיש. אני רוצה שהפועל בסדנה, שהעובד בתעשייה, שהאחות בבית החולים, היא תרגיש שהשלום הולך לשנות את מקום העבודה שלה ואת חייה, וזה נכון. עד כאן פוליטיקה, הכתבה המלאה ביום ראשון. בכל עניין אחר, כן, בכל שש שנותיה של מלחמת האזרחים בסוריה, זה היה אחד השבועות האינטנסיביים יותר מבחינת זליגת האש לשטח ישראל. זה קרה גם בזמן נאומו של ראש הממשלה בקצרין, יחד עם 50 שנה למלחמת ששת הימים וחיבוש הגולן. שני חזיזה יצא למג'ד אל שמס ושוחחה עם מי שאנחנו רואים בהם אזרחים ישראליים, בשעה שהם מגדירים את עצמם סורים תחת כיבוש ישראלי. מעבר לגבול, בני המשפחה שלהם נטבחים ונאנקים תחת האש הבלתי פוסקת, אבל הדרוזים בגולן מראים נאמנות ללא גבולות לאסד. הנה הכתבה של ניח עזיזה. אתה מכיר את המקום שאתה נשכיב אליו? מצפון לג'בת אל-חשב אתה רואה שיש כפר. זה מה זה? זה לא מג'דל, זה חדר. העיר קונת העתיקה, זאת אומרת, זה שנכבשת ונהורסת אחרי מלחמת ששת הימים. Tourists are coming? Of course, they are all interesting about other side, about the Syrian side war. The people that are coming to see a war, to see some action. בשבוע שבו הקרבות בסוריה זלגו לשטחי ישראל, הקפיצו את כוחות הביטחון והבריחו אלפי מטיילים ישראלים שיצאו לקטיף דובדבנים. הר בן טל ברמת הגולן היה דווקא עמוס מטיילים ישראלים ותיירים שהחליטו לנצל את ההזדמנות לראות בעיניים תמונות מלחמה. אבל הרבה לפני שהיה נקודת תצפית לקרבות, הר בן טל היה ועודנו אחד מסמלי הניצחון של מלחמת ששת הימים. להיל שרף הוא סמל התבוסה הגדולה. דיברו ברדיו, ואנחנו שמענו, ואנחנו חשבנו כמו שדיברו, הם דיברו שאנחנו ננצח. אבל שישה ימים, ואחר כך היה ההפך. לא, לא, לא ניצחון, אלא היה כישלון. בן כמה היית בששת הימים? הייתי בן 17. כבר עברו 50 שנים. 50 שנה שאתה כבר לא אזרח סורי, אתה אזרח ישראלי. אני תחת שלטון ישראל. 26,000 דרוזים סורים חיים ברמת הגולן מאז מלחמת ששת הימים. רבים מהם, אם תשאלו, מעולם לא עזבו את סוריה. סוריה כמו אמא שלנו. כל אחד אוהב אמא שלו, נכון? ואני אוהבת סוריה, גם אני אוהבת אמא שלי. אני אין לי אזרחות ישראל. אין לי אזרחות. ולא רצית? לא, לא רוצה. אנשים צעירים, אפילו בגילך. מה הקשר שלהם לסוריה? לא ראיתי סוריה אף פעם, לא יודעת מה שיש בסוריה. סבא שלי מסוריה, זה מדינה שלי סוריה. היית רוצה לעבור לגור בסוריה? כן. מה הקשר היום של התושבים הסורים הדרוזים שגרים פה ברמת הגולן לסוריה? הרוב המכריע של הדרוזים לא הכירו את סוריה כמדינה, וכל החיים שלהם, כל ההוויה שלהם בעצם בצל הכיבוש הישראלי. 18% רק מתושבי רמת הגולן החיים היום נולדו לפני הכיבוש. בשבע השנים של המלחמה בסוריה חלה עלייה במספר התושבים שביקשו אזרחות ישראלית. אם ב-2010 רק 3 תושבים דרוזים ברמת הגולן התאזרחו, בשנת 2016 עמד המספר על 186. אבל עדיין מדובר במספרים מאוד נמוכים. מתוך 26,000 התושבים הדרוזים שחיים ברמת הגולן, רק כ-5,000 הסכימו לקבל אזרחות ישראלית. מעבר לגבעה הזאת שאת רואה אותה, יושב היישוב חבר, שהוא בעצם יישוב
קרוב מאוד תאום של מג'דל שמס, ושם ג'בהת א-נוסרה טובחת בהם באופן קבוע. צריך להבין שלהרבה מהמשפחות פה יש משפחות בחדר. כן, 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 ולא רק זה, את גם שומעת שהמחבלים מפגיזים את היישוב, ואנחנו שומעים את זה. שומעים את זה ממש, את יכולה לשמוע את זה פיזית. השתייכות שלי סורית. אני במצבון שלי סורי, ככה מרגיש, ואני אפילו יודע שאני סורי והארץ הזאת, רמת הגולן, היא סורית. אבל בא הכיבוש הישראלי ב-67 וכבש את האדמה הזאת. ב-2009 השתחרר קמיל חטר מהכלא הישראלי, אחרי שריצה 8 שנות מאסר על מה שהוא מכנה התנגדות לכיבוש. הוא מעולם לא היה בסוריה, אבל עוקב בדריכות אחרי מה שקורה לבני עמו מעבר לגדר. אני נגד השלטון, אני בעד העם. למה השלטון לא מייצג את העם? לא מייצג. זה שם אין דמוקרטיה. מכאיב לי מה יקרה שם לכל האנשים שהם בעד או נגד המשטר. אתה מסכים עם מה שהוא אומר? אתה מסכים עם התחושות האלה? אתה בטח כבר שמעת אנשים שאמרו לך, אתה מרגיש סורי, אז למה אתה לא הולך לסוריה? למה אתה לא עובר לגור בסוריה? רמת הגולן חלק בלתי נפרד מסוריה. אז מבחינתך אתה גר בסוריה, אתה נשארת לגור בבית שאבא שלך ואימא שלך גרו בו, אתה נשארת במקום. כן, במקום בדיוק. אני לא עזבתי ולא עזוב. אם תבוא עכשיו רוסיה לכאן, אני לא עוזב. זה בית שלי, מקום שלי. לפני 2 עלתה מג'דל שמס לכותרות כשהמון התנפל על אמבולנס צבאי שהוביל 2 פצועים סורים, ביצע בהם לינץ' ורצח אחד מהם. זה הנרטיב הישראלי של הצגת הדברים. עכשיו, מה שקרה, ההתפרצות שעל האמבולנס במג'דל שמס, על מחבל שטבח בדרוזים בחדר רק כמה ימים לפני כן, או אפילו פחות מזה, הם יודעים את זה. זה הפריע לישראל עם הסיפור הכאילו רומנטי שאנחנו מטפלים בחפים מפשע ובמסכנים. זה סיפור האמיתי. עכשיו, תביני, אני חושב שאתם כיהודים, אתם אמורים להבין את זה טוב. אתם אכפת לכם ובצדק, ואני מאוד מעריך את זה מכל יהודי בכל מקום בעולם. אז פתאום פה הדרוזים בישראל לא צריך להיות אכפת להם מהאחים שלהם מהצד השני של הגבול. לפני מספר חודשים, קבוצת הכדורגל ממבה, שמאגדת שחקנים מארבעת הכפרים הסורים ברמת הגולן, עשתה את מה שנחשב לבלתי יאמן במושגים מקומיים, כשתוך עונה אחת בלבד העפילה לליגה ב'. מאז הניצחון, מנהלי הקבוצה נשאלים שוב ושוב איך מסתדרת ההגדרה העצמית שלהם כסורים שחיים תחת כיבוש ישראלי, לעובדה שהם עכשיו חלק מהתאחדות הכדורגל בישראל. זה שאנחנו סורים זה דבר, זה עובדה, אי אפשר להתווכח. השאלה, את צריכה לשאול מה אנחנו באמת מרגישים מבפנים. וזו השאלה. מה המוצא ומי אנחנו? בטח שאנחנו סורים, וזה עובדה. יש ילדים רוצים לשחק כדורגל. אם אתה רוצה לעשות כדורגל מסודרת, אין מה לעשות, אתה צריך להיות מאורגן. כמו הרופאים שעובדים בבתי חולים, גם אני בכדורגל חייב להיות שייך. לא אמרתי, אני בחרתי, זה מה שיש לי. בגיש על הילדים של הנערים, העניין הזה של סורים, לא סורים, חיים תחת שלטון, כיבוש, זה משהו שבכלל קיים בתודעה שלהם? הילדים לא מעניין אותם הרבה. הילדים, אני אגיד לך, כל הדור אחד, גם בו, אני התל אביב, עם הילדים בתל אביב, יכבט לו הרבה מהרצל? אני שואל אותך, תעני לי. יכבט לו משמעון פרס? מעניין אותו איפה הוא חי ואיך הוא חי. לא מעניין אותו ההיסטוריה. לא מעניין אותו. זו קבוצה שיכולה לייצג את ישראל במשחקים בחו"ל? להיות הנציגה הרשמית? אני רוצה להגיד לך. שאלו אותי שאלה, אם אני, שיגיע לשם אני אתפטר, אין לי בעיה. הלוואי אני אגיע. יכול לקרות משהו שישנה את התפיסה שלך, שיגרום לך להרגיש יותר ישראלי, יותר מחובר למציאות הישראלית פה? מדיניות, במדיניות של ישראל, לא. אי אפשר. עכשיו אני שומר על הסטטוס קוו, אני לא יכול להחליט ולהביא איזה פתרון עולמי. אתה היית רוצה לחזור לחיות תחת שלטון סורי? 100%. אני תקווה שאני אשאר בבית, באדמה שלי, והשלטון הסורי יחזור למקום הזה. אתה מאמין שזה יקרה? שאלה. אנחנו חיים בתקווה. רובי אמרשלג, כתבנו בצפון, שלום. שאלת הנאמנות הכפולה מרחפת, צריך לומר, כל הזמן באוויר בקרב התושבים הדרוזים בגולן. עד כמה זה גורף, או בעצם עד כמה זה מה שהם חייבים לומר באופן פומבי, אבל המציאות אולי שונה לחלוטין?
זה בעצם כל העניין. אני חושב שכשבאים עם מצלמת טלוויזיה של הטלוויזיה הישראלית ומנסים לשמוע את הקולות, אז הרבה יותר קל להגיד אני מזדהה עם סוריה מאשר להגיד אני מזדהה עם ישראל, אבל המציאות בשטח, כמי שמסתובב כאן לא מעט שנים וחי כאן את האזור הזה, אני יכול להעיד שהרוב הגדול היום נוטה הרבה יותר לטובת ישראל, במובן שכבר אין את הנאמנות העיוורת. זאת אומרת, גם בהפגנות שאנחנו מסקרים, שבהם הם ימי עצמאות או אירועים כאלה ואחרים, שבעבר סיקרנו וראינו שם אלפים שיוצאים לרחובות, אז היום זה כבר ירד, היו כבר כמה פעמים שהתלבטו באיזה כפר לקיים את זה, ואם בכלל, כך שיש פה ירידה מאוד גדולה בלאומיות הסורית הזאת, החלום הזה שהיה תמיד של לחזור אל אמא סוריה, הולך ודוח, ובמקום הזה אני רוצה לבוא כתושב הצפון ולהגיד משהו שאולי יישמע מעט ציני, אבל יש בו גם קורט של אמת. זה המקום להגיד תודה למשטר הסורי ולאסד. לאורך השנים המשטר הסורי מימן לימודים אקדמיים לתושבים הדרוזים מרמת הגולן, וזה יצר כאן אפקט מאוד מאוד חיובי. אפשר לראות את האנשים האלה משולבים בכל המגזרים כאן, בבתי חולים ובמקומות אחרים. אחוז האקדמיים בכפרים הדרוזים הוא מהגבוהים בארץ, ומצד שני גם אין כאן כמעט פשע שיוצא מהמקומות האלה. זה משהו שמאוד מאוד משפיע, וכל התהליך הזה של ההתמערבות אפשר לראות אותו בשנים האחרונות. זה התחיל במג'דל שמס, עשינו זה לא מעט כתבות, והיום זה כבר מחלחל גם לכפרים אחרים שנחשבים ליותר מיושנים, יותר עתיקים, יותר מסורתיים. יש הרבה מאוד מסעדות, בתי קפה, הרבה מאוד מקומות מאוד מאוד מערביים, וגם אני כתושב הצפון, אם אני צריך להתלבט לאן להרחיק לבלות, אם לראש פינו או למג'דל שמס, לא אחת אפשר לתפוס אותי בפאב במג'דל שמס עם חברים, באמת מומלץ. אז טוב, המלצה אכן ראויה, ונמצא לידך אלי מלכה, ראש המועצה, ראש המועצה גולן. איך הוא חווה את הדברים האלה? כן, עוד רגע, אני אשאל אותו איך הוא חווה. אני רק רוצה רגע לדבר על הזליגות. אנחנו ראינו לא מעט מענה למה שמכונה זליגות. כל פעם זה מענה נקודתי, תוקפים בדרך כלל את האמצעי ששיגר את אותו דבר שזלג לך. אני רוצה לשאול אותך, ראש המועצה אלי מלכה, מה אתה מצפה? מה יכולה המדינה לעשות? אנחנו נכנסים פה לאיזושהי דינמיקה כזאת של זליגות ותגובות. אפשר לעשות משהו אחר כדי להחזיר לכאן חיים אחרים? נתחיל עם שבת שלום לך ולכל הצופים. אני חושב שבסך הכל אנחנו מאוד מרוצים ממה שהממשלה עושה, ממה שמשרד הביטחון עושה. לאורך כל השנים יש הערכות מאוד משמעותית של צהל לאורך הגדר. הוקם פה מכשול, הוקמה אוגדה מאוד מיוחדת כדי לשמור על הבטש בגולן. הגיעו יחידות מיוחדות, יש פה איסוף מודיעין ברמה מאוד גבוהה. בנינו ממשק מצוין בינינו לבין צהל. בסך הכל אפשר להגיד שכל העניין עצמו מתוחם לאזור מאוד מאוד קטן. רוב השטח בגולן הוא שטח שחי בשגרה מלאה ומקבלים דיווח על הנפילות מהתקשורת. אבל המענה הזה לזליגות, תגובות נקודתיות, זה מספק אותך? המענה לתגובות הוא מענה נכון. אני חושב שברגע שיש מקור ירי שיורה לכיוון ישראל, גם אם זה זליגה, כי גם זליגה מסכן את חיי האדם, משמידים את מקור הירי. אבל אני חושב שבסך הכל הכללי, אם נצא רגע מהעניין הזה של זליגות לשטח הגולן, התמונה היא הרבה יותר רחבה. התמונה היא שבעצם יש מלחמת אזרחים קשה מאוד בסוריה, למעלה מ-600,000 הרוגים, מיליוני פצועים ופליטים, וכל העולם יושב מנגד. מצד שני, יש פה השתלטות של איראן עם חיזבאללה וסוריה לאורך כל הגדר. גם פה נבנה איום אסטרטגי על מדינת ישראל. אני מקווה שבעניין הזה הממשלה ובעיקר ראש הממשלה צופים מזרחה ומתכננים מה לעשות. אלי מלכה, שלום. אתה נשמע שבע רצון מתפקוד הממשלה, אבל אני מוכרח לשאול אותך, וראינו מציאות די דומה בדרום, אלף אלפי הבדלות כמובן, האם בכל זאת יש משהו שחסר לכם בגולן בגלל המציאות הביטחונית המורכבת הזאת, משהו שיכול אולי להקל ואתם לא מקבלים? ההבדל בין הדרום לבינינו שבדרום יורים בצורה מכוונת לעבר יישובנו, ופה זה מלחמה שנמצאת מעבר לגדר. המצב הוא סוריאליסטי לגמרי. בצד השני, בשטח סוריה, יש מלחמה קשה. הם יורים אחד על השני. חלק מזה נופל בשטח שלנו, שבשטח שלנו יש הרבה חקלאים והרבה מטיילים ותיירות. ולכן הסך הכל הכללי הוא שאנחנו מקבלים א' מצה"ל, ואנחנו סומכים על צה"ל באופן מלא, את מלוא ההגנה. אנחנו מקבלים דיווחים בזמן אמת מה קורה, ובעיקר אנחנו ערוכים בתוך היישובים. קיבלנו משאבים תקציביים בהיקף מאוד גדול.
יש פה אוכלוסייה איכותית, אוכלוסייה חזקה, נדע להתמודד גם אם התרחישים יתפתחו למעבר לזה, והערכה היא שכנראה יתפתחו בשנים הבאות. אז זהו, זאת בדיוק השאלה שרציתי לשאול אותך. אז תספר לנו על ההערכות הזאת, אולי למשל לאפשרות ממש של חדירת הלחימה באופן עמוק יותר לשטחנו. אני לא יודע אם תהיה חדירת לחימה באופן עמוק, אבל אני יודע שממפגש הגבולות עם ירדן ועד למרגלות החרמון, מתמקמים להם בצפון חיזבאללה וצבא אסד ועוד הרבה מאוד כוחות איסלאמיסטיים שהגיעו לשם. בדרום הגולן מתמקמים שם ג'בהת אל-נוסרה וארגונים נוספים. קצת יותר בשטח העמוק, האיראנים תופסים אחיזה ממש. אלה הדברים שמדאיגים אותנו יותר, ולכן אנחנו נערכים לתרחישים האלה של ירי מנגד או ירי תלול מסלול, והקמנו פה בתוך היישובים, בתוך מוסדות החינוך, את כל מה שצריך כדי שנהיה ערוכים למקרה כזה. אנחנו באנו לגור פה, אנחנו גרים פה 50 שנה כבר, הקמנו פה התיישבות מפוארת, אנחנו מציינים השנה יובל, אנחנו יודעים שאנחנו גרים ליד הגבול, ומתוך זה אנחנו גם מבינים שייתכן שגם תהיה פה לחימה ונדע להתמודד איתה. אלי מלכה, לסיום, יש כבר נזק כלכלי? לא, אין נזק כלכלי, זה מוכח ככה לציין את הישראלי שמגיע לגולן, מטייל בגולן, 2,200 צמרים בגולן מלאים בכל סופי השבוע. תודה רבה. אני חושב שזאת השורה התחתונה. תודה רבה, אלי מלכה. תודה רבה. אני חושב שזאת באמת השורה התחתונה, השגרה שנשמרת כאן בגולן, נקווה שכך זה ימשיך. אמן. תודה רבה לשניכם, שבת שלום. אמר שלג, אלי מלכה, תודה רבה. ערן זינגר, ראש התחום הערבי, שלום, שבת שלום. שבת שלום עליי. התחממות גזרה, בכל זאת, אז לא זליגה מכוונת, אבל... מה שראינו השבוע, כפי שאפשר לשמוע גם בדיווח של רובי אמרשלג ומה שראינו במהלך השבוע, זה ניסיון של צבא אסד, דווקא לא בגזרה הספציפית של הגולן. זה ניסיון של הצבא הסורי להשתלט מחדש על דרעה שבדרום סוריה. המורדים מרגישים לחוצים מאוד, הם מנסים להסיט את האש עכשיו לכיוון אחר, כלומר, כדי להקל את הלחץ האדיר שאסד והכוחות אחרים, המיליציות שנאמנות לו, מפעילים על דרה, הם פותחים שוב מחדש את הגזרה הזאת של קונטרה, ומי שסופג את הזליגה הזאת זה אנחנו. עוד נקודה אחת שצריך לשים לב אליה, ואני חושב שהיא מעניינת מאוד בזווית הישראלית, גם בזירה הצפונית וגם בזירה הדרומית. שימו לב, ברגע שנוחת את אור הקטע מהגבול הדרומי, על ידי גורם כזה או אחר, גם אם זה לא חמאס, וגם כשזה קורה באזור הצפוני, ולא משנה באיזה עוד אם הצבא הסורי כן מודה או לא מודה, תראו באיזו מהירות ישראל מגיבה. באיזו מהירות צהל תוקף במהירות צי את מקור הירי. וזה המסר שמשודר עכשיו, שמשודר או אם תרצו משוגר לכיוון הצבא הסורי. המסר הזה נקלט. המסר הזה נקלט. כי מה שהם קולטים, תראה, הם פרסמו השבוע הודעה, הצבא הסורים אמרו, אנחנו לא נאפשר לצבא הישראלי, לצבא הציוני, להמשיך ולתקוף מטרות בסוריה, תהיה הסיבה אשר תהיה. ומציינים גם שהתקיפה הייתה משטח ישראל ולא משמי סוריה, יש פה איזשהו ניואנס שחשוב להם לסוריה. זאת נקודה מעניינת, בגלל הרוסים. מאז נכנסו הרוסים לסוריה, ומאז דווח שמערכת ה-S-300 או S-400 פרוסה בסוריה, יש מין הבנה ישראלית-רוסית כזאת, המטוסים של ישראל לא חודרים לתוך שטח סוריה, או לתוך המרחב האווירי הסורי ותוקפים, אלא, כך על פי הדיווחים של הצבא הסורי עצמו, הטילים האלה נורים מתוך שטח ישראל או מתוך שטח הגולן, כדי לא להתעמת עם הרוסים. טוב, הם עוזרים לנו לא להסתבך עם הרוסים. אולי. טוב, נחמד. זירה אחרת, כן? דאש בעיראק? כן, דאש בעיראק, אנחנו, הגיע יום שישי, ואחרי הקידוש... בגדדי? בגדדי, האם הוא חי או... כן, זה לא יום שישי בלי שמועות על חיסול על בגדדי. תראו, יש דיווחים עקשניים. זה התחיל ברוסים, שכבר לפני שבוע, 10 ימים, אמרו, יש לנו מידע בסבירות גבוהה שאבו בכר אל-בגדדי נהרג בקרבות שם, בתקיפה רוסית. כן. האיראנים הודיעו על כך אתמול, שהם אומרים שזה לא בסבירות גבוהה, הוא מת. האיראנים, מבחינתם, המידע שיש להם הוא שאבו בכר אל-בגדאדי, מנהיג דאעש, נהרג. שימו לב, האמריקנים לא מוצאים איזשהו מילה. אנחנו אי פעם נדע את הדבר הזה? כן.
השאלה מתי. תראו, נוסף על הדיווחים על מותו של אבו בכר אל-בגדאדי, שאין לנו מידע ודאי אם הם אכן קרו, או אם המוות אכן התרחש, השבוע, או גם השבוע, הכריזה ממשלת עיראק על סופו של דאעש במוסול. גם בסרט הזה היינו כמה פעמים. נכון. ההכרזה הייתה מאוד דרמטית, היא הביכה מעט את הקואליציה הבינלאומית. למה הביכה? כי לא מודיעים דבר כזה, כשאתה יודע שביום למחרת דאעש הולך לתקוף אותך, או לעשות איזה פיגוע גדול בבגדאד, או בקרקוק במקום אחר. אבל זה מאוד סימבולי מה שקרה אתמול. זה באמת דרמטי מה שקרה אתמול. כי לראות את הכוחות העיראקים נכנסים ומניפים את דגל עיראק, וחוגגים את ההפלה של דאעש במקום שבו הוכרזה מדינת החליפות, השבוע לפני שלוש שנים. זה קרה השבוע לפני שלוש שנים, זה מאוד סימבולי. ולכן זה דרמטי, אבל זה עדיין לא סוף עידן דאעש. אנחנו נמשיך לדבר, ודאי. ראש התחום הערבי, תודה רבה, שבת שלום. תודה, אירן, שבת שלום. עניין אחר. כל קיץ קורה דבר, אני מונעת בעדי לשיר כרגע את השיר שאני אוהבת, אתה מכיר? טוב שאת נמנעת. כן, זה נכון. המילים של נתן יונתן, אבל הן מייצגות יפה גם את חיי הסוערים של מיקה קרני, מי ששרה את השיר הזה, היא בסך הכל בת 45, מי שהחלה דרכה כשהייתה המלווה של שלמה ארצי, הספיקה מאז להתחתן עם בן זוגה ליצירה המוזיקלית מיקי שביב, היא הקימה משפחה, התגרשה, כיכבה בסדרה מחוברות, התחתנה שוב וחזרה בתשובה, הפכה למורה, מופיעה בקברט מוזיקלי, בימים אלו היא מוציאה שיר חדש שהיא מבצעת עם בנותיה, והמסר מדבר בעד עצמו. לא תוותרי, לא מוותרת, כתבתו של זיו רייף. שנה קורה משהו אחר. אתה קצת, כן? אתה לא מתעדכן, אופ, מיקה קרני כבר במקום אחר. אני כל פעם מופתעת מחדש מאיזה מקומות מופלאים הדבר הזה לוקח אותי אליהם. אני באמת מאמינה שאתה לא אמור להיות תקוע במיקה קרני הזה. מאמא מיקה 2017 לוקחת את מושכות חייה בידיה, מתרגלת שליטה, איזון וזרימה. בגיל 45 נושא עצמה אישית ונשית מעסיק אותה. אם מנסים לקחת ממך את הילד שלך, לא תבטלי. אם מנסים לקחת ממך את הכוח שלך, לא תבטלי. זה מין מנטרה כזאת, זה המון מנטרות. אני גם רוצה, אתה יודע, שהילדות שלי יחשבו ככה. שהם לא יקריבו את עצמן מדי. נשמע? 20 שנה מאז מיטשל, אלבום הסולו הראשון שלה, אז כמו היום, היא שרה על מה שעובר עליה בחיים. עכשיו זה תהליך ההתקרבות שלה ליהדות ולעצמה. ודודי חמה קבע. מטבח כשר, אבל לא, אתה יודע, אנחנו... הפרדה של... זה בשביל הסדר, כן. חשוב. יש פה ארוחת שישי. מה את אומרת? בטח. קודש הקודשים. בבוקר כמעט כל יום מתפללת, ואומרת מודה אני, ואת אשר יצר, ותפילות השחר. אתה יודע שאני זה בשבילך, אתמול באב נשקתי בחורה, נשקתי בחורה. ברוך השם, אני כבר לא במקום הזה של לנסות לייצר להיטים. כאילו, אני כבר לא שם. דווקא ההתקרבות שלי למסורת לא טמנה בחובה רצון לעשות משהו במוזיקה עם זה. ממש לא. הכל בשם האלוהים. לא כל הדתיים הם קיצוניים וגורמים למלחמות, כן? כאילו, בוא... דת יכולה להוביל אנשים לדברים קיצוניים. אבל גם יש בה המון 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 יופי. את היופי הזה היא מוצאת פעמיים בשבוע שהיא מגיעה ללמד במזמור. בית הספר למוזיקה ברוח ההלכה. זה כאילו המשהו הקבוע, שאתה לא תלוי בו בכמה אתה עכשיו באורז רקורים או לא. לא. סנטר, גיטרה, תופים. מה פה חשוב באמת? מה פה חשוב באמת? הבנות שאני פוגשת שם מדהימות,
ויש לנו המון המון כבוד לטקסט, יצירה מקורית במלוא מובן המילה. גם האנרגיה הנשית הזאת היא אחרת. אחת מהסיבות אולי לפרידה שלך ממיקי שביב זה עניין הדת? לא. גם אני בהתחלה נורא הגזמתי, כאילו, הלכתי אחרי, כן. וואו, כאילו. אוקיי. אבל לא, זה לא זה. לא, אני אומרת, אנחנו צריכים ללכת לטיפול. את צריכה ללכת לטיפול. אני לוקח אין ספור כדורים בגללך לשבוע, ואת אחד בחודש לא לוקחת. זאת הבעיה? האחד בחודש? זה יפתור לנו את כל היחסים, נכון? את כאן היסטרי שמאמלל את הבית. אני מאמלל את הבית, טוב. אתה יודע, חיינו קצת שני אומנים, חיים קצת בסרט, כאילו ש... וואו, אנחנו כאילו... איזה מעניין זה, כאילו, בואו נראה לכולם את החיים שלנו. היום אני לא מרגישה את הצורך. אין מוסר הסכה לסיפור לו, לסיפור הזה גם אין לו סוף. הוא רק מראה לנשים שבגברים אין תשובה שם טוב. היה... כולם רבים, כולם בכל משפחה, אם אתה נובר, יש מיליון סיפורים. אתם ביחסים, אתם כאילו... לצערי כרגע אנחנו ביחסים, מה שנקרא, ענייניים. אבל יש לי המון, אתה יודע, זה אבא של שלושת בנותיי המדהימות, שזה מתנה ענקית. אמא הכריחה אותי לנגן סנטר. כן, תגידי את האמת. קשרה אותי סתם. לא, למדתי פסנתר מאז שהייתי ממש קטנה, ו... אבל אהבתי מוזיקה תמיד, ותמיד עשיתי מוזיקה, לא... זאת חלק. היא רוקדת בקליפ. ילדה מיקה איתה. מתוקה. שומעת שקמה בבוקר וקראנו לה אורה. את סיפור חיה היא הפכה למחזה קברטי ולגיבורה יקרה לולו מונלייט. אמריקה של שנות ה-30. נערה בת 17 מגיעה לעיר מושלגת עם תינוק וכינור, ואחרי שהיא מקריבה הכל הופכת להיות כוכבת גדולה. האוטוביוגרפי? חלק. ילדתי בגיל 17 וחצי, הפכתי להיות אימא. כאילו, אני הייתי נגנית קלאסית כל החיים. כשבעולם הקלאסי יש לך את מוצרט ובאך, אתה לא חושב שתהיה כוכב. כאילו, בוא... כן. אתה יודע, בוא, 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 מה שנקרא. שעצוב בכל חג הזר שהפך למוזר הדייג שחזר בלי דג הנזיר שאין לו מוזר יש שירים שאת לא שר כבר? מיצ'ל? לא, מיצ'ל אני חייבת, מיסים אתה חייב לשלם מיצ'ל כל קיץ קורה דבר, מה? נראה שדברים טובים. עד סוף הכתבה שהזכירה את מיטשל נרגעתי. אי אפשר בלי מיטשל, היא אמרה בעצמה. נכון. מיקה קרני. טוב, מחר, מוצאי שבת, בתוכנית רואים עולם, נרחיק עד למדגסקר שבאפריקה. יעקב אחי מאיר לוקח אותנו לחוויה קצת שונה ממה שאנחנו רגילים לקבל מהיבשת השחורה. אנחנו מורגלים לראות את יבשת אפריקה כאשר יושביה מתמודדים עם קשיים עצומים מידי אדם ומידי הטבע. ברואים עולם, במוצאי שבת, נביא התרשמות מסוג אחר, כי התארך באולפן רואי גליץ, אומן צילומי הטבע, שמתרוצץ עם המצלמות מן הקוטב הצפוני ועד מדגסקר. מדגסקר היא אי, מדינה עצמאית, שכנה רחוקה של יבשת אפריקה. רואי גליץ, האיש והמצלמה, נפגש באחרונה במדגסקר עם שמחת חיים של אדם וטבע. הנה עם מקצת רשמיו, כפי שהקלטנו אותם כבר השבוע. אתם שומעים עכשיו את הקולות של הלמורים? זה לא למור, זה אין. הפסיקו. וואי, וואי, וואי. גדול.
איך הוא פותח את הפה, אלוהים! אוקיי, אני עם חברים שלי במדגסקר, עושים חיים פה עם הלמורים. חבר'ה חמודים. מה שאתם רואים מאחוריי זה לא קיר, זה עץ באובב ענקי, שקשה להבין את הגודל שלו, גם כשמסתכלים דרך המצלמה של הטלפון. זה פשוט דבר מפלצתי, זה עץ שהוא בגודל של גובה של עשרות מטרים ובהיקף של גם כן כמה עשרות מטרים לדעתי, והוא טוענים שהוא בין למעלה מאלף שנה. אלף שנה. כן. כאילו רק יכול היה לדבר. כן. מחר ברואים עולם. טוב, ואצלנו, החופש הגדול, היום מצטרפים תלמידי בתי הספר הסודיים וגני הילדים, וכך יוצאת כל מערכת החינוך לחופש, גם המורים, אנחנו מרגישים את זה. כן, איך זה מרגיש? נדבר בסוף אוגוסט. לירן חוג'יינוף, כתבנו לעניין החינוך, פגש את התלמידים, וגם מורה אחת שנפרדת היום ממערכת החינוך. אין שיעורים, אין בית ספר, חודשיים, ואנחנו הולכים גם לקיתנות וגם לים ונפגשים עם חברים. רוצים קצת חופש. שחק במחשב, שחק כדורסל. מיליון וחצי תלמידים יוצאים היום לחופש הגדול, ואיתם יוצאים לחופש גם כ-130 אלף עובדי הוראה. בשביל המורה שרה, זהו חופש גדול במיוחד. בוקר טוב! אחרי 36 שנים במערכת החינוך, היא עושה את צעדיה האחרונים בבית הספר. מתרגשת מאוד. זה היום האחרון שלי בהוראה. אני לא מאמינה שזה קורה היום. עם דמעות. לא! את לא עושה את זה. לתלמידי כיתה ו' אחת בבית הספר אוברמן, זו השעה האחרונה בבית הספר שבו למדו 6 שנים. האחרון שלי ביסודי, ואני רוצה לשמוח כמה שיותר. ועם מי עוד היום האחרון שלך? איתך. עוד משהו רוצה לומר משהו ולהתרגש איתי שאני מסיימת 36 שנות עבודה קדימה, להתנענע, לא להתעצב. לא רק שהתלמידים לא שכחו, הם אפילו חיברו לשיר. בגיל 62 יש לה כוח לרקוד עם הילדים, ובכל זאת פער הגילים בינה לבין תלמידיה הולך וגדל עם השנים. הדור שגידלה פעם כבר לא אותו הדור. יש קצת חוצפה יותר בדור הזה. הריכוז שלהם הוא קצר יותר, כי הם עסוקים כל היום בסמארטפונים, בפלאפונים. פערי הדור הם לא רק בין התלמידים, אלא גם בין המורים מהשנתון של שרה למורות של היום. זהו, עכשיו זו פרידה אחרונה בהחלט. ואני יוצאת עכשיו בפעם האחרונה מהכיתה שלי, ואני כל כך מתרגשת שאני נפרדת מהחדר הזה. ובאמת הדמעות זולגות מעצמן. כיפה ושרה! פלוס לחודש החופש הגדול. עכשיו לתחזית החמה אפשר כבר לגלות. כן. אפשרון וקסלר. התחזית משודרת בחסות. קורפו, החופשה היוונית שלי. מצאתי באשת אורס. מזגן אקסטרה פאוור עם וי-פיי של הייר. ערב
ערב טוב לכם, זהו, זה התחיל. ההכבדה בעומס החום החלה כבר היום, היום זה היה ממש מעט, אבל מחר זה יהיה כבר הרבה יותר משמעותי. בואו נתחיל קודם כל עם הטמפרטורות הלילה, שכבר הלילה אנחנו מרגישים את ההתחממות. בערים אנחנו מדברים על 22 מעלות, לאורך מישור חוף 24 מעלות, בצפון הנגב 22, באילת 28 מעלות. הרוחות מחר לא תהיינה מאוד חזקות, צפוניות מערביות 20 קילומטר בשעה. הים התיכון התחמם במקצת, טמפרטורת המים מגיעה כבר ל-29 מעלות. גובה הגלים 60 סנטימטרים. טוב, הנה הדבר שמעניין אותנו הכי הרבה, הטמפרטורות ואחוזי הלחות. זה מה שצפוי לנו מחר, אז זוהי תחילתה של ההכבדה בעומס החום. בערים אנחנו מדברים על 33 מעלות עם 35 אחוזי לחות. לאורך מישור חוף עדיין סביר יחסית 30 מעלות עם 65 אחוזי לחות. בצפון הנגב 37 מעלות, באילת 43 מעלות כבר מחר. וכאמור זוהי רק ההתחלה, כי תראו מה צפוי לנו בימים הקרובים. מחר 33 מעלות בירושלים, אבל בראשון ובשני 36-37 מעלות ביום שני, עומס חום כבד בכל אזורי הארץ. ממש מזג אוויר שרבי, שלישי ירידה קלה בטמפרטורות שלא ממש מסייעת. נוכל קצת לנשום ביום רביעי. עד כאן, בשבת שלום. התחזית משודרת בחסות קופו, החופשה היוונית שלי. מצאתי באשת אורס מזגן אקסטרה פאוור עם וי-פיי של הייר. זהו, עד כאן חדשות השבוע. אנחנו גם בפייסבוק, באתר האינטרנט של התאגיד כאן. מיד אחרינו, ערב של צחוק בריא. אנחנו נצחק מחר בשמונה, חדשות השבוע, ורואים עולם יעקב אחי מאיר. נתראה כאן שוב בשבוע הבא, בשלוש דקות לשמונה. שבת שלום שתהיה לכם לנו. תודה. שבת שלום.